והכל, אבל אוקיי, הורידו את המצלמה. שלום וברכה, בנות יקרות, נשים שלום, ערב טוב. יקרות, ערב טוב, הרבה שמות מוכרות, זכות לנו, שלום, נשיקות לכולן. אוקיי, אז אנחנו בעצם, רק שנייה, אני חייבת לעשות עוד משהו אחד טוב. אוקיי. אוקיי. אז אנחנו, שלום לך שרון, שלום. וצופיה, כמה זמן לא נפגשנו, איזה יופי לראות את הפנים. אוקיי, אז אנחנו בימים מאוד מאוד מבקשים כותרות, להפוך את הימים האלה עם כותרות יותר אפשריות או יותר נוחות, או יותר כותרות של אהבה ויותר כותרות של אפשרות ותקווה מאיפה שזה כרגע אוחז, וכבר הרבה דיברו אותנו ודיברו על זה בכל מיני צורות ואפשרויות. אני לא חושבת שיש מישהו אחד שחושב שאפשר לעבור את הימים האלה בלי אמונה. לאמונה יש כאן תפקיד מאוד מאוד גדול. החוויה הקשה ביותר שגורמת לנו הרבה הרבה כאב וכאוס ואי ודאות, זה באמת האי ודאות, זה שאין לנו מושג מה קורה, ועוד יותר הידיעה מאוד גדולה שכמעט אין לנו מה לעשות. מה אנחנו יכולים לעשות כאילו? דברים גדולים קורים, ממשלות, צבאות, רוצחי אדם, אין לנו, זה לא בקודים החברתיים, לא בקודים האנושיים, כל מה שאני אומרת עכשיו נאמר בטח עשרות אלפי פעמים ושמעתם את זה בכל ורסיה אפשרית. אני רוצה לדבר קודם כל על משהו מאוד מאוד חשוב בעיניי, ולהציב משהו שאנחנו יודעות, אבל אנחנו לא מבינות שלפעמים את הידיעה הזאת אנחנו צריכים לתרגם לעולם המעשה. בנות, אין עוד מלבדו. אין עוד. זה לא יש חמאס. אין עוד מלבדו. שום דבר לא יכול לקרות בחיינו או בעולמנו אם הקדוש ברוך הוא לא מסכים לזה. אם הקדוש ברוך הוא לא מצווה על זה. אנחנו יודעות משהו מאוד חשוב, ואולי אני רוצה לדבר על זה ולפתוח בזה, שאתם יודעות שהקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם, הוא בורא את העולם רגע, וברגע שהקדוש ברוך הוא יחליט שהוא לא מחיה את העולם, העולם הזה לא יהרס, הוא לא יהיה. יהרס זה אומרת, תהיה משהו, והמשהו הזה יהרוס. לא,
העולם לא יהיה כלא היה, לא יישאר זכר או משהו. אז אנחנו רואים בספר בראשית, כאשר הקדוש ברוך הוא בורא את העולם, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. ויאמר אלוקים את האור, וירא אלוקים את האור כי טוב, ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך. מה קדם למה? האור קדם לחושך? לא, החושך קדם לאור. רע תמיד היה בעולם. כי זה לעומת זה ברא אלוקים. והאור הוא בעצם המקום הזה שהקדוש ברוך הוא מכניס בעולם התוהו ובעולם החושך את האור, הוא בעצם מבדיל בין האור ובין החושך. וזו ההבדלה בינינו לבין העולם כולו. צריך להבין שכל העניין של מה שקורה כרגע, זה כי אומות העולם לא מכירים שעם ישראל הוא העם הנבחר. למה הם לא מכירים? כי עם ישראל לא מכיר בזה. יש לנו תפקיד מאוד גדול, שהעולם יבין את זה, והוא יבין את זה רק כאשר אנחנו בזה. אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר, כן, ויקרא אלוקים לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. יופי, זה היום הראשון. ואז ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדיל בין המים אשר מתחת לרקיע, ויקרא אלוקים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. ביום רביעי, ויאמר אלוקים, יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים, לימים ולשנים, והיו למאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ, ויהי כן. ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול למשלת היום, ואת המאור הקטן למשלת הלילה, ואת הכוכבים, ויתן אותם אלוקים ברקיע השמיים להאיר על הארץ, ולמשול ביום ובלילה, ולהבדיל בין האור ובין החושך. וירא אלוקים כי טוב. הלו, כבר הבדלת בין החושך והאור. כבר הבדלת. למה אתה עוד פעם מבדיל? כי זה תכלית הבריאה. לתת הבדל בין החושך לאור. וכאשר אני חסרת אמונה, אני בחושך. אמונה מבחינתי, בנות, זה שלטר. זה הדלקת האור, בעצם הסכמה שיש אור אלוקי בחיי, וזה להסכים להדליק את האור בתוך האי-ודאות שלי, בתוך החושך שלי, בתוך המקום שאני לא ממש יודעת. צריך לקחת בחשבון שההבדלה בין אור לחושך זה הסכמה קודם כל שיש חושך. זאת הסכמה שיש חושך. ואף אחד לא אמר לנו אף פעם שאין חושך. שהמציאות הזאת היא דמיונית שלך.
ומה תפקיד החושך? ברגע שנלקח מאיתנו האור לראות, אנחנו פוחדות. אולי אני אפול, אולי יש שם תאום, אולי יש, לא יודעת, אולי חיה רעה מסתתרת, אולי אדם רע מסתתר. ברגע שאין לי אור, אני יכולה ליפול כל שנייה. והנפילה היא כרגע במשל, היא נפילה רוחנית. אם אני חושבת שאני לא בעצם חיה באור, לבנות של אביגיל חמודות, אם אני חושבת שאני לא חיה באור, אז אני בעצם בפועל מסכימה שלחושך יש תפקיד גם אחרי שהקדוש ברוך הוא הבדיל ביניהם, בין החושך לאור. זה לא בכדי שבבריאה פעמיים הקדוש ברוך הוא מתעסק בהבדלה בין החושך לאור. ההבדלה הזאת חייבת להיות מובנת לנו לעומק. ואחד הדברים הכי חשובים שאנחנו חייבות להבין, שנייה, אני חייבת לפתוח רגע את הטור שאליו אני רוצה להתייחס, שנייה. כאילו כל העניין של להביא משיח, הוא אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שעיבוד מלכויות בלבד. מה ההבדל בין העולם הזה שאנחנו חיות בו, לעולם כשמשיח יהיה בגילוי בעולם? שעיבוד מלכויות. מה זה אומר? שהמלכויות יכירו ויודו שאנחנו העם הנבחר, שאנחנו נושאי האור בעולם, אנחנו הפנסים של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. ורק בשביל זה משיח בעצם יעשה, זה יהיה ההבדל. אני עוד מעט אכנס לעוד פרטים, אבל זה יהיה ההבדל המהותי. שיכירו מלכויות העולם וישתעבדו לזה, לתובנה הזאת, שאין כלום בעולם חוץ מרצונו יתברך, ואורו של משיח הוא האור שלא יבדיל בין חושך לאור. לא יבדיל. זה כבר עושה הקדוש ברוך הוא כל רגע כשהוא בורא את העולם. הוא לא ישאיר מקום לחושך. גם החושך יהפך לאור. וכשהחושך צריך להפוך לאור, זה לא קורה עם כוס אספרסו ביד וקורסון. לא, זה לא קורה ככה. היינו אצל הרבי כל חודש תשרה, בארצות הברית. היינו בעלי ואני והבן הבכור שלי ומשפחתו כולו, וגם יהודית פגין ובעלה מהצוות היו בסוכות שם. ואיך ידענו שקרה משהו? ידענו מיד. השוטרים האפרו-אמריקאים,
ששומרים על השכונה, לקחו את הסמארטפונים ויראו לכל מיני חסידי חב"ד שעברו ברחוב, ואמרו להם, ישראל, ישראל, מלחמה. וראית שבעצם הם לקחו אחריות, מה אנחנו בעצם, הם לקחו אחריות באופן הזה שבעצם הם רצו שאנחנו נבין מה קורה ושנפעל ונעשה. ואכן אחראי על הקהילה מבחינה בטיחותית בארצות הברית, בדרך שינוי, דיבר עם מפקד המשטרה הראשי של ניו יורק, ותגברו את המקום, מדברים על מינימום 10,000 איש בבית כנסת אחד, תגברו את המקום בהבטחה הרבה יותר כבדה, אבל צריך להבין שהרבה פעמים ההבדל בין חושך לאור הוא הגברת האור. הוא הגברת האור. כדי להיות במקום הזה עכשיו, שהאחים שלנו נרצחים, שילדים ללא עוול בכפם שבועים ועוברים דברים קשים ביותר, והסיפורים הם מזעזעים, כדי לעבור את זה ולהיות עם זה, ולפעול עם זה, מאוד חשוב להבין שחייבים את האור, כי רק האור עושה סדר, כי רק האור מאפשר לי לצעוד מבלי ליפול. כי רק האור באמת מגרש את החושך. מעט אור דוחה הרבה חושך. נכנסתם לחדר חשוך, הדלקתם נר קטן, יש הבדל עצום. כל אמונה וכל מעשה קטן זה הדלקת נר נוסף. והאמונה שמתבקשת עכשיו היא לא אמונה בהשם. מתבקש עכשיו ביטחון בהשם. זה לא מספיק להאמין עכשיו. ומה שיציל אותנו כעם, זה שיהיו בריאים הלוחמים, והאזרחים שלוחמים, אבל בעצם מה שיציל אותנו, זה הקדוש ברוך הוא. זה האור שיבדיל מן החושך. זה האור שיעשה את ההבדל, ונוכל לראות שזה רוע. ונוכל להגדיל את האור, ולחושך לא יהיה מקום. כי בנות, מה זה חושך? זה היעדר אור. והרוע קיים עוד לפני הבריאה. לא המצאנו את הרוע. התבקשנו להחזיק בטוב. אני רוצה לקרוא לכם קטע, טור שהתפרסם השבוע בעזרת השם במוסף של עיתון כפר חב"ד, נקרא נשי. קראתי לטור אני מאמינה. אני מאמינה שלו יכולנו לרפא את הפצועים כדי שיחיו ללא מגבלה, וכדי שמתוך חייהם יפעלו את השליחות שלהם,
אני מאמינה שלו יכולנו למנוע את הרצח ולהעניק חיי נצח של עשייה, היינו עושים זאת. לו יכולנו לרפא את משפחות שבורות הלב ולהבריא אותם בלב שלם ואוהב, לו יכולנו להחזיר לבתיהם מתוך בריאות הנפש ושמחה את כל אלה שבתיהם נהרסו ונבזזו ונחרבו, לו יכולנו להפוך את קולות האזעקה לקול שופרו של משיח, אני מאמינה שלו יכולנו לבטל את החרדות והפחד מהמצב הביטחוני ואי הוודאות ולהעניק שלווה, לו יכולנו להעניק לאנשים הבטחה שהפרנסה שלהם לא תיפגע, לו הייתה לנו אפשרות להסביר לעולם את האמת הפשוטה, שחיינו בסכנה בארץ המובטחת, לו יכולנו, היינו עושים הכל בשביל זה. הרבי כבר אמר בכ"ח בניסן תשנ"א, שיש ביכולתנו לעשות הכל. הרבי צעק, עשו כל אשר ביכולתכם להביא משיח בפועל ממש. העולם מתחלק לשלושה רובדים, עולם המחשבה, הדיבור והמעשה. והרבי אומר, זה לא עכשיו הזמן לחשוב, וגם לא הזמן לדבר, זה הזמן לעשות. ומה לעשות? לעשות הכל להביא משיח. משיח זה אור, זה להרבות אור בעולם. צריך להבין שמשיח לא יביא שינוי בעולם. לא יהיה כאן עולם אחר, אלא זה יהיה עולם שבו תהיה לנו יכולת לראות את המשמעות ואת החשיבות של הדברים. מה עיקר ומה טפל, מה ראשון ומה אחרון, מה אמת ומה שקר. במסכת ברכות כתוב, כי אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שעיבוד מלכויות בלבד. העולם יבין מי אנחנו, עם ישראל, ומה התפקיד שלנו בעולם. הרמב"ם בהלכות מלכים כותב כך, על יעלה על הלב שבימות המשיח יבטל דבר ממנהגו של עולם, או שיש שם חידוש במעשה בראשית, לא, אלא עולם כמנהגו נוהג. לא ייברא עולם אחר, העולם כבר נברא בימי בראשית, והקדוש ברוך הוא מחיה אותו רגע שנייה, לגילוי האור הגדול. אבל העולם יישאר כעולם, וישעיה הנביא אומר שבתקופתו של משיח תבוא רפואה לעולם, אז תיפקחנה עיני עיוורים ואוזני חרשים תיפתחנה, אז ידלג כאייל פיסח וטרון לשון אילם. בספר ישעיה מובטח לנו שהמוות שבא מהרע בעולם ייעלם לנצח. בילה המוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. כתוב במסכת כתובות שכשמשיח יתגלה, וזה ביכולתנו לעשות כי העיקר זה עשייה, עתידה חיטה שתתאמר כדקל ועולה בראש הרים, עתידה חיטה שתהיה כשתי כליות של שור, בגודל, כל גרעין אחד. וכתוב גם עתידים כל אילן סרק שבארץ ישראל שיתנו פירות. כלומר, עולם כמנהגו נוהג, רק שהכל יהיה הרבה יותר טוב, הרע יימחק, כולנו מחויבים להאמין בזה. כולנו מחויבים לעשות כל אשר ביכולתנו, כדי שזה יקרה. הצער הנוראי שאנחנו חווים בשבוע האחרון, אמור לדרבן אותנו לעשות הכל כדי שמשיח יתגלה, כדי שהרוע יימחה וגם הדמעות. אנחנו לא אמורים רק לדבר על זה, אנחנו אמורים לעשות פעולות שיביאו את האור הגדול של משיח לעולם, ואיתו את התרופה הגדולה לכל הבעיות. נכון, קשה לנו לחשוב ולראות איך אנחנו נפתור את הבעיות. מה כבר אפשר לעשות כדי שזה יקרה? התשובה היא שזה יקרה על ידי עשייה חיובית שלנו. בכל מה שאפשר, עשו כל אשר ביכולתכם להביא משיח. אני בנימה אישית רוצה להגיד משהו.
כשקשה לי באופן אישי, אני בוחרת לעשות דברים. זה מקל עליי וזה מנתב את המחשבות שלי. נותן לי הרגשה שאני פועלת משהו. מצמיחה דברים חיוביים ומחזקים. צריכים לעשות הכל כדי להביא משיח. אני מאמינה בעשייה. זה התיאור שלי, בנות. וזה האמונה שלי. שחייבים לעשות טוב, ואפשר לעשות טוב, וצריך לעשות טוב. אנחנו נשאי האור בעולם. כשאנחנו עצובים, האור מוקטן. כשאנחנו עצובים או מדוכאים חלילה, אנחנו לא יכולים לראות את האור. אסור לנו שהאור שלנו יהיה קטן, העולם זקוק לאור שלנו כדי לגרש את החושך. ואף אחד לא יכול לקחת מאיתנו את החירות שלנו ואת הזכות שלנו להיות נשאי האור של הקדוש ברוך הוא בעולם. אני רוצה לסיים פה. אנחנו נפגשות, אנחנו עכשיו כל אחד מאיתנו תדבר חצי שעה, ואנחנו נפגשות ביחד שלושתנו שוב. אז אני רוצה להזמין את יהודית פגין, שאם אתם לא מכירות את כולנו, אז אנחנו בעצם צוות של שלושה, של יהודית פגין וחנה טובה, הבת שלי, ובעצם שלושתנו יוצרות איזשהו משולש בתעצומות, כל אחת מביאה פן אחר, יהודית מביאה את הפסיכו, לא, המילה בורחת לי, אבל מטפלת בהתמכרויות, ובעצם מאפשרת בכלל להבין מה זה התמכרות, כדי שאפשר יהיה לטפל בזה. חנה טובה עוסקת בפסיכודרמה, ומלווה את היכולת להכיל מצבים ודברים דרך הדרמה, ואני מפתחת השיטה של תעצומות, כלים לשינוי בחיים. אז בינתיים תודה רבה על האפשרות שניתנה לי, ובבקשה יהודית. ערב טוב. שנתבשר באמת בשורות טובות, ועוד בזום הזה נשמע את שופרו של משיח. משיח זה גם אותיות משיח, אנחנו מדברים, לא רק עושים, אנחנו מדברים, מעצם הדיבור שלנו בעזרת השם הוא יתגלה ויבוא. רחל, תודה רבה, ותודה על הזכות להיות פה ביחד הערב. אני חושבת שאחד התרופות שלנו, כדי באמת להביא גאולה אישית וגאולה כללית, זה הביחד הזה. לצערנו אנחנו עם אנחנו צריכים את האויב מבחוץ כדי להתחזק מבפנים, אבל בסדר, לפחות אנחנו עושים את זה. הנה בדיוק אני שמעת בום מעלינו. תוך כדי רחל שדיברת, חשבתי על פסוק שאף פעם לא כל כך התבוננתי בו, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. ואני תכף אתייחס אליו, חשבתי מעט כשאת דיברת. אני בעצם בתפקידי, בשליחותי בחיים, אני יודעת ששליחות זה לא עבודה, אני עובדת עם החושך שאנשים חווים ביום יום. רחל דיברת על החושך, אני עובדת עם החושך. התמכרות זה מקום חשוך בתוכנו, מקום שאין אלוקים, לא רק שאין ביטחון באלוקים, אין גם אמונה באלוקים, וזה מקום חשוך. ולצערנו עכשיו אנחנו פוגשות חושך בצורה של טרור, הטרור בחיים שלנו הוא לא הטרור מבחוץ. מול הטרור מבחוץ יש צבא, ויש נשיאים שבאים, ונשיאים שהולכים, ודיבורים, ופטפוטים, ורובים, וצריך אותם. זה הכוח שלנו של העולם הזה. אבל ההיסטריה, הפחד, החרדה, הרצון לשלוט, המחשבה שיש לי או לנו איזושהי שליטה במצב, האובססיות שאנחנו נכנסים אליהם, זה הטרור. זה הטרור שאני חושבת תפקידנו לדבר עליו, כי אנחנו לא מבינים, ואני לא רוצה אפילו להזכיר את שמם, שימח שמם, של כל הטרוריסטים הפיזיים בעולם, אבל הטרור הזה
כפי שגם רחל ציינה, ואני גם אוסיף, ואנחנו יודעות, יש צבא. יש צבא, יש טקטיקות, לא על זה אנחנו מדברות, לא בשביל זה אנחנו צריכות להתכנס פה. כן אפשר לסמוך, לא אפשר לסמוך, זה לא העניין. הטרור שאני רוצה קצת להביא אותו לפה, זה הטרור של הנשמה. שהיא משליטה, הטרור של הפחד, ששולט על הנשמה שלנו. והשאלה שלי, האם יש לי שליטה על הפחד? בסדר, אז אני עושה, אבל לפעמים ברוב שאני עושה, אני עושה בכזאת אובססיביות, כי הפחד שולט בי. והאמת היא שאין לי שליטה. ויש רמות שונות של חיבור למשהו שהוא הרבה יותר גדול מפחד, למשהו שהוא בעצם מעלינו, אבל בתוכנו. וזה, כפי שרחל אמרת, זה האמונה. והשאלה, אמונה יש בתוכנו, כולנו נולדנו עם אמונה. אבל השאלה, האם אני בטוחה? יש לנו אמונה מובנית. הביטחון שלי הוא באמת בהשם אחד בלבד, או בכל מיני דברים אחרים, שבעצם לא מאפשרים לי את מנוחת הנפש, ולכן אני לא ישנה בלילה, ולכן אני בעובר עשייה, ולכן אני אוכלת, ולכן אני לא מרוכזת, ולכן אני רצה ממקום למקום, ועד לכל מיני דברים שקוראים להם התמכרויות. כי אנחנו יודעות שמי שאין לו ביטחון בהשם, אין לו מנוחת הנפש. זה מדהים. אני שוחחתי עם אחותי, שתהיה בריאה, בן שלה בסיירת נבחרת בדרום, חתן שלה אחד גם שם, ועוד חתן אחד בצפון. ודיברנו לא ממקום שופט, שגדלנו בבית שלא חווינו אמונה וביטחון בהשם, ותמיד חווינו ספקנות, ביקורתיות, ובעקבות זה גם גדלנו בשושו, כל אחד, אף אחד לא העז לשתף את השנייה, כל אחד הייתה בטוחה וגם אח, שלשני יש יותר ביטחון, ומסתבר שכשאין לנו ביטחון בבורא עולם, גם אין לנו באמת ביטחון בחיים האלה. הרבה פעמים אנשים עד נרקסיסטים נראים לנו כאנשים בטוחים, אבל כשהביטחון הוא לא בקדוש ברוך הוא, שהוא הכל, הוא לא כל יכול, הוא הכל, אין עוד מציאות אחרת בלעדו, אז אין לנו באמת ביטחון בשום דבר פה בעולם, ולאט לאט אנחנו מתחברות, אנחנו מתחברים האחים, וכפי שאמרתי קודם, בזמן שיש מלחמה מבחוץ, אנחנו מתאחדים מבפנים, ובדיוק האמת צריכה, והיא אמרה לי, אני כל כך מודה לך, ולילדים שלך ובעלך, לבעלי כמעט אין קשר איתה, הוא צלצל אליה שלשום, אני אפילו לא ידעתי מזה, כדי לעודד זה את זה בביטחון במה? בביטחון בקדוש ברוך הוא. והיא בכתה כשהיא דיברה איתי, היא אמרה, יהודית, אין לנו, וחונכתי, ואחים שלי מיישמים את זה, כולם בקרבי. היא אומרת, הביטחון שלנו הוא לא בצה"ל, הביטחון שלנו הוא לא בכוח שלנו, הביטחון שלנו הוא בקדוש ברוך הוא, שגם מה שקרה זה דרכו, ואנחנו חייבים לבטוח בו ולדבוק בו בלבד. אמרתי קודם פסוק, ואני רוצה רגע להגיד משהו מתוך כלים שאני עובדת איתם, אם זה כשאנחנו מלמדות, או אם זה ככלי טיפולי. יש לנו חוויה שאנחנו שולטות פה בעולם הזה. זו החוויה שלנו, זה הביטחון האשלייתי שיש לנו. לצערנו, מה שקרה בשמחת תורה, לא רק שהוא הפך השמחה, אלא הוא בעצם משקף לנו כמה אין לנו ביטחון בבשר ודם, ורק יש לנו ביטחון בהשם יתברך. ועדיין אנחנו מחפשים כל מיני משענות רצוצות. אם אני רצה לרדיו כל היום, אם אני מחפש חדשה האחרונה, אם מכל בום אני נבהלת, זאת אומרת שעדיין אני נשענת על מה בשר ודם יכול לשדר לי, ולא על מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. יש משפט, הוא לקוח מהצעד הראשון של 12 הצעדים, שעליו בעצם נשענת כל הדרך כולה, שבעצם מביאה את האדם, במקום להיות תלוי, המילה מחובר היא לא המילה, אבל תלוי בכל מיני יהבים,
ואלוהים זרים, ואנשים, ואשליות, ומקומות, וכל מיני דברים שבסופם של דבר הם אכזב, הם מאכזבים. המשפט הזה הוא מאוד עמוק, ואני חושבת שיכול לתת לנו כלים פה, גם לאלה שמכירות את השיטה דרך הלימודים שלמדו איתנו, וגם למי שלא. המשפט הזה אומר ככה, הודנו בחוסר האונים מול, לא משנה, מול חיינו, שחיינו הפכו בלתי ניתנים לניהול. זאת אומרת, יש פה איזושהי הודיה והודאה בכך שרק רגע, לנו אין כוח מול החיים האלה, אנחנו כאלה, זה כי אנחנו מודדים, אנחנו עוד יותר קטנים, אנחנו כעין וכאפס מפני הדבר האינסופי הזה שנקרא אלוקות. וכל עוד אנחנו חיים באשליה, שיש לנו איזשהו ערך, הדבר היחיד שיש לנו לעשות פה בעולם, זה כמו שרחל אמרה קודם, זה לעשות. אשר ברא אלוקים לעשות, קראנו את זה בפרשת בראשית. כל הבלגן הזה שקרה בחטא עץ הדעת, כל מה שקרה שם, זה הכל מתוכנן, אין טעויות. לצערנו גם מה שקרה עכשיו זה חלק מתוכנית. התפקיד שלנו זה לעשות. אומר שם רש"י, אשר ברא אלוקים לעשות זה לתקן. יש לנו תפקיד בעולם, לתקן את העולם, לעדן את העולם ולהביא גאולה לעולם. זה הכל. אין לנו פריבילגיה לבזבז דקה כדי להתבחשש, זה נכון, זה לא נכון, היא אמרה, היא לא אמרה, ואני בתפקידי ובמקצועי עוסקת בזה, לא במלחמות גלובליות בין עמים וארצות וצבאות, אני עוסקת את זה במלחמות הקטנות, הפנימיות שביני לבין עצמי, או ביני לבין בעלי, או ביני לבין ילדיי, או לבין השוויגר שלי, או הסבתא שלי, או עוזרת מצד השכנה שלי, זה לא משנה, אבל המלחמה היא בתוכי, ועליה כן יש לנו שליטה. על הבחוץ לא, יש לנו רק באמת לעשות טוב בעולם. ואם אני מוכנה להודות בחוסר האונים, בכך שאין לי כוח, אין לי כוח מול כל מה שקורה, שם אפשר להתחיל לגלות קצת כוח אקטיבי, כי באמת אין לנו. אני יכולה לפנות את הבלגן, את ההומל טומל, את הספקות, את הפחד, את החוסר ביטחון, אני יכולה במקומם להכניס, כמו שנאמר קודם, כיוון של עשייה. המשפט הזה של הודנו בחוסר האונים מול חיינו, או מול הקשיים שלנו, לא משנה מול מה, מול דבר שאנחנו חווים בחיים, אז יש הצעה שאפשר גם לקרוא את זה הפוך. חיינו הפכו בלתי ניתנים לניהול, אז הודנו בחוסר האונים, וזה עכשיו מה שמומלץ. החיים שלנו הפכו בלתי ניתנים לניהול. הזעקה פה או שם, לאנשים בעורף, זה עוד פעם אשליית ביטחון. המקלט זה עוד פעם אשליית ביטחון. בדיוק בעלי התווכח איתי קודם, זה לא אשליה. אמרתי לו, זאת פעולה אחראית שאני צריכה לעשות, אבל המקלט הוא לא הביטחון שלי. ההזעקה בשבילי משדרת, שאני צריכה לזכור שרק אחד שולט פה, לא יימח שמם, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, לא אנחנו. יש אחד מלמעלה ששולט. וזה החוסר אונים שלי. לזכור שאין לי ולנו ולאף אדם פה שליטה בחיים. לאף אחד, חוץ ממשיח. שאנחנו צריכים לעשות פעולות כדי שהוא כבר יגאל אותנו. כי די, מספיק. יש לאנשים התנגדות מאוד עמוקה, אני יודעת גם שאני מלמדת בהכשרת מאמנות, לאנשים יש הרבה פעמים התנגדות מאוד עמוקה למושג חוסר אונים. כי מרגישים את זה כהשפלה, להיות סמרטוט, להיות כנוע, חסר ישע, הרבה פעמים גם בבית צוחקים עליי, זה חוסר אונים, כי אנחנו מחנכים אותנו להיות בעולם חזק, כפי שאמרתי לכם, אני כילדה גדלתי, שאין מפרשים, ואין אלוקים זה בכלל משהו שפרימיטיבי, ואנחנו חזקים, וצריך לעבוד כדי שיהיה כסף, וצריך צבא כדי שתהיה הגנה, וצריך, אבל חוסר אונים, תפיסת חוסר אונים בעצם היא תבוסתנות. נכון. זה נכון כשאם אני חווה את החוסר אונים הפסיבי, שכן עכשיו אנחנו בחוויית חוסר אונים, אין לנו שליטה. גם אם אני לא אומרת את זה, הפחד שלי הוא חוסר אונים. החוסר היכולת שלי
לעשות משהו בזמנים שאני מותקפת בחוויה שהכל גדול ממני, זה חוסר אונים. החוסר אונים בעצם היא תפיסה שצמחה מתוך החוויה הזאת, וזה החוסר אונים החיובי שאני רוצה לדבר עליו, שחוסר אונים אומר מצב שאני רוצה לשנות ואני לא יכולה, או אני יכולה לשנות ולא רוצה. כמה פעמים אנחנו יכולים לשנות, כמו שעכשיו נאמר לנו, אנחנו צריכים לעשות פעולות לעם ישראל, לעולם, יש לנו רשימה, כל אחד אצל הרב שלה, אצל המשפיעה שלה, אצל הדרך שהיא בחרה לחיות בה, יש לנו פעולות שאנחנו יכולות לעשות שינוי בעולם. לא, אני אבל יושבת לי בצל, זאת אומרת לא, זה לא יעזור, זה לא מספיק, ויש לי הרבה מטלות, והפרנסה, והילדים, והאחסן והקרחצן. יכולה לשנות ולא רוצה, קוראים לזה מרחב הנוחות, הנכות. או אני רוצה לשנות ואני לא מצליחה לשנות, זה חוסר אונים. ובעצם אין לנו שליטה שם, אין לנו שם שליטה. ופה אני רוצה רגע להציע גישה אחרת שאומרת שברגע שאני חובה שאני לא יכולה, ברגע שאני חובה שאני לא יודעת, שאני לא מתמודדת, שאני לא מסתדרת, לקבל את החוויה שאני חלשה. בנות, זה לא בושה, אני לא למדתי את זה מעולם המלחמות בין עם ישראל לשונאים יימח שמם. לא למדתי את זה מהעולם הצבאי, למדתי את זה דרך העולם הקטן שלי. שכשקשה לי, או כשקשה לנו בצורה קולקטיבית, זה לא משנה אם זה ברמה האישית, המשפחתית, הקהילתית, או של העם כולו, או השכונה או העם, זה לא משנה. כשקשה לנו, כשאנחנו לא מצליחים להתמודד, כשאנחנו לא מסתדרים, כמה לא הסתדרנו, אנחנו שכחנו את הריבים שהיה לנו 5 דקות לפני המלחמה. כמה המשפט הזה בא ואומר של להיכנע, להסכים לחוות את הקושי שלי להתמודד, לשתף ולבקש עזרה. וגם כאן עכשיו בנות, מי שחובה קושי בתוך כל המצב הבלגניסטי הזה, בתוך כל הכאוס הזה, בתוך המלחמה הזאת, לא להתבייש, לפנות לקבל עזרה. קודם כל אנחנו פה, אני אומרת את זה בשם הצוות, אבל אנחנו פה, אני בכל אופן, ובתוכה גם רחל וגם חנה טובה, אנחנו פה לרשות כל מי שרוצה, אם זה בהודעות ואם זה בטלפונים, ללמוד, לשתף על הקושי, על הפשוט, אין יותר פשוט מזה. זה יותר מורכב להחזיק את הקושי בפנים, וזה לא בושה. אנחנו עכשיו יצאנו מפרשת בראשית, כשאדם וחווה התבוששו, מתי הם התבוששו? כשהם הבינו שהם לא יכולים להיות כאלוקים, כשהנחש הוציא אותם כאילו מהמגבלה האנושית, שהם ידעו שהכל זה השם, ואז הם נכנסו למגבלה שאנחנו בתוך עולם מוגבל וחווים את המוגבלות שלנו. היו גם ערומים קודם, אבל הם לא ראו את זה כמגבלה. היום אנחנו צריכים לתקן את זה. בנות, זה לא בושה לא לדעת, זה לא בושה לפחד. זה לא בושה להגיד, יש לי קושי בביטחון. איש את רעהו יעזורו, לאחיו יאמר חזק, לכן התאספנו פה, כדי לתת כוח וגם לקבל כוח. גם כל פעם שאנחנו נותנים כוח, אנחנו גם מקבלים כוח. יש לי חברה שצוחקת עליי, אומרת, את עובדת בעבודה שכל העצות שאת נותן לאנשים, אני אומרת, אני נעזרת. כל מה שמגיע אליי, אני נעזרת, גם מה שאני מדברת עכשיו. הבעיה שמשלמים לי ולא אני משלמת להם. אז להיות בחוסר אונים, זה להיות במקום שנזקקת, זאת אומרת, אני צריכה הקשבה, אני צריכה הכלה, אני צריכה מקום אצל השני. זה שיתוף, זה אהבה, כן, אני זקוקה. זאת אומרת, חוסר אונים, זה בדיוק המילה ההפוכה של להילחם. אנחנו גדלות, ולצערי מגדלים את הילדים שלנו בעולם של תילחמו. מישהי שיתפה אותי היום שהבן שלה לומד בישיבה, הישיבה שלהם התחילה לפעול היום והיא החזירה אותו היום לישיבה. הוא בכה, בחור גדול, בכה כשהוא הגיע לישיבה. היא חשבה שהוא בוכה בגלל המצב, הוא בכה, אמר לה, אמא, אני לא מסוגל ללמוד יותר. את יודעת את הדעה שלי, את יודעת את הרצון שלי. אני רוצה לשרת בצה"ל, אני לא מרגיש שאני עושה טובה לעם ישראל בזה שאני יושב ולא לומד, או כן לומד. מה אומה אמא שהיא בחוסר אונים? היא מוכנה לקבל את החולשה של הפחד של מה יקרה לו.
מה יגידו עליה, מה יקרה לה שידוך, איך זה ייראה, איך זה יישמע, איך בעלה יגיד, איזה מין אמא היא, ולכולם יש כאלה מלחמות פנימיות ביום יום. עכשיו יש לנו מלחמה גדולה, יש לנו במה להתאפס. אני מדברת על המלחמות הפנימיות שלנו, שבאות גם לבני ביטוי היום. היא אמרה לו, ילד יקר, אני הבאתי אותך לפה לא כחבילה, אתה ביקשת לחזור לישיבה. ברגע שאתה תבקש לצאת מהישיבה, אני אבוא לקחת אותך באהבה. היא סיפרה לי את זה, היא בכתה את זה, היא בכתה. לא בגלל מה תהיה התוצאה, לא בגלל הצער שלה, אלא בגלל הקונפליקט הזה בין הרצון לשלוט בבן שלה, באמונות שלו, בביטחון שלו ובמצב שלו, לבין הרצון שלה. הגישה הזאת אומרת חוסר אונים, תפסיקי להילחם, תקבלי, תקבלי לא אומר תסכימי, אבל תפסיקי להילחם, תפסיקי להילחם במחשבות, תפסיקי להילחם ברגשות, תפסיקי להילחם במצבי רוח, תפסיקי להילחם בזוגיות שלך. ובעצם להפסיק להילחם אומר שבמקום להילחם עם זה, אנחנו יכולים להסכים לחוות. בנות, כשאנחנו מסכימים לחוות, לאלה שאוכלות עכשיו כי הן פוחדות, במקום לאכול, אנחנו נשתף, נחווה את הפחד, זה לא בושה, זה אנושי, נרגיש, נתחבר לחוויה בתוכי, אבל הכי חשוב פה, זה לא להישאר עם זה לבד. חוסר אונים זה מצב שאומר, תפסיקי להילחם. והחינוך הזה שאומר מסוגלות, מצוינות, חוכמה, מה הבעיה, קומי מהמיטה, תפסיקי את השיגעון, אבל אני לא שולטת בזה. אני חסרת אונים מול הקושי שאני חווה, ועבדה לי השליטה. זה החוסר אונים שמשתלט עליי, ופה ההצעה שאומרת, אני מוכנה להודות, אני מוכנה להוריד את הכובע של היכולה, אני מוכנה להוריד את הכובע של החזקה, אני מוכנה להפסיק להאשים את הממשלה, את המדינה, את החסרי האחריות, את בעלי, את לא משנה את מי, כל אחת ממקומה, ואני מוכנה להודות על החוויות הרגשיות של הקושי שלי. אני מוכנה עוד דבר, חוץ מלהודות, אני מוכנה להפסיק להילחם, ולהפסיק להסתדר עם זה לבד. אני מוכנה לשתף, איש את רעהו יעזורו לאחיו יאמר חזק. זה לא בושה לבקש עזרה. זה לא רק לא בושה לבקש עזרה, זה התפקיד שלנו, בשביל זה אנחנו נמצאות פה. והיכולת בחוסר אונים הפעיל, האקטיבי, מאפשרת לנו לקבל את המציאות. בתעצומות יש כלי שאומר זה מה יש. זה מה יש. בנות, יש עכשיו מלחמה. זה מקרקע. לא מה יהיה מחר, גאולה תבוא עכשיו, אבל עכשיו יש מלחמה, זה מקרקע אותי. הקרקוע מפסיק את המאבק, זה מאפשר קבלה, שזה מה שיש כרגע. והקבלה הזאת מניעה אותי לא לייאוש, הפוך. היא מניעה אותי להודות, ומה קשה לי. היא מניעה אותי להודות על מה שיש לי ברגע הזה. היא מניעה אותי להוקיר את עצמי ואת הסביבה שלי, שזה מה שיש לי כרגע. כי בעצם כשאנחנו בהודעה, ובהודעה יש לנו גם יכולת הכלה. וכשיש לנו הכלה, אנחנו יכולים לעשות שינוי. וכשאנחנו רוצים לעשות שינוי, כשאנחנו יש לנו נכונות ופתח בתוכנו לעשות שינוי, אנחנו יכולים להגיע לשלב הזה שרחל אומרת, בואו נעשה. לא נעשה בשביל לברוח. בואו נעשה בשביל להתקשר ולהיות קשורים. אז אם אני אסכם, החוסר אונים הפסיבי זה הרגשות שלי. אני מרגישה קשה, אני מרגישה פגוע, אני מרגישה פחד, אני מרגישה מאוימת, אני מרגישה אין תקווה. כל הרגשות האלה הם לא לגיטימיים, הם עובדה. אבל מה לעשות כדי לא לתת לזה להפוך עובדה בשבילי? נזכור שהחוסר אונים הפסיבי הזה, הוא רק רגש. כדי למגר כדי לשלוט ברגש הזה, כדי לקחת אחריות על הרגש הזה,
וליצור פעולות חיוביות, וכל אחד בדרכה, ושוב, כפי שאמרתי קודם, עם אנשים שהם משפיעים עליה בחייה, תמצא מהם הפעולות שיהפכו את זה לחוסר אונים אקטיבי, אנחנו בעצם מפנים את הרגשות השליליים על ידי עשיית פעולות חיוביות, והפעולה החיובית הזאת, החוסר אונים האקטיבי הזה, הוא בעצם עוזר לנו לוותר על הכוח הגדול הזה שמשתלט עליי, הכוח הלא חיובי הזה, החושך הזה, החושך הזה שמשתלט עליי. יש אנשים שפוחדים בלילה מהאזעקות. איך שנהיה אור בבוקר, הגיע למישהו יום, היא פחות פוחדת. זו הנקודה שרחל דיברה עליה. חוויית החושך, אבל זה רק חוויה, כי כל העולם הוא רק השם. החוסר אונים האמיתי שלנו הוא ההכרה העמוקה באפסיות שלי. והסירות תודה העמוקה שלי זה לדעת שאנחנו מוכנים להיות בתהליך, ואנחנו לא מוותרים על הקשר שלנו עם אלוקים. לא משנה מה עובר עלינו. ואני רוצה לסיים עם מה שהתבוננתי קודם בפסוק שפתחתי איתו. אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. אשא עיני זה גבוה, זה חזון, זה להרים, זה להתרומם. בנות, זה מה שנדרש מאיתנו עכשיו. אין לנו ברירה. אנחנו צריכים להרים את העיניים, לפתוח את הראש, לפתוח את העיניים. הרב אומר שצריך לפתוח את העיניים ולראות שמשיח בא. זה יבוא על ידי פתיחת העיניים. ראייה זה מקום גבוה אצל האדם. אשא עיני אל ההרים, אל זה כיוון, זה מראה על כיוון. לראות גבוה בנו. המצב עכשיו, האויב עכשיו מבחוץ, שמזכיר את האויב מבפנים, ומה זה מאיר אותו? וואי מאיר אותו. אצלי בכל אופן. פחד זה אויב, חרדה זה אויב, דיכאון זה אויב, אי עשייה זה אויב, עצלות זה אויב, הרגלים זה אויב. הדרך שלנו זה להתנסה, להתעלות, ולהגיד מאין יבוא עזרי. בנות קשה, נהרגים, פצועים, כלואים, אנשים נחטפו, אנחנו לא יודעים מה לעשות איתם, אין לנו שמץ של מושג מה קורה. גם מי שמקשיב לחדשות, חוץ משאר להזיק לעצמו, לנפש, לכל הסוגי הנפשות שיש לנו, זה לא יוצר שום דבר חיובי. מאין, מהנמוך, מהכלום, מהאי ודאות, מהחוסר אונים, מהייאוש, מכל השאלות, מאין, משם יבוא עזרי. אני לא צריכה לעשות כלום. זה מי שמתרגלת את חוסר אונים ככלי, זה כלי שאם אני אומרת, אני חסרת אונים מול החיים, ואין לי שליטה על החיים, אבל אני נותנת את מלוא הכוח לקדוש ברוך הוא, אני מבינה מה אוריאנה? מה נעשה? אודליה, המיקרופון שלך פתוח. תסגרי בבקשה. לא יכולה לסגור לכם טובה? אני לא האוסט, אבל אני אשלח לה הודעה. אז המקום של בדיוק התבוננתי בפסוק הזה, שמאין יבוא עזרי. בנות, לא להישבר אם אני בעין. להיות בחוסר אונים, ולדעת שדווקא מתוך חוויית העין, מתוך מציאות העין, דווקא משם מהמקום הנמוך, עזרי יגיע. אני לא צריכה לעשות כלום. הקדוש ברוך הוא ילחם לנו. הוא יעשה לנו, הוא יביא לנו, הוא יגאל אותנו. אבל התפקיד שלי תמיד כשאני נמוך זה להתרומם. להסכים להיות בחוסר אונים מול החיים. מול זה אומר שכשאני חווה חרדה קשה, לבקש עזרה שקצת ירחיקו אותי ממני. שאני לא אזדהה עם הקושי. נכון יש מלחמה, נכון זה קשה, לאלה יותר ולאלה פחות, לאלה יותר דאגות ולאלה פחות. אני לא מדברת על אף אחד באופן אישי או על אחד באופן אישי, אני מדברת עכשיו עלינו כמשהו קולקטיבי, כעם, שכולנו כקולקטיב עוברים ניסיון, ואני מתפללת לכל עם ישראל באשר הוא, בעולם, בארץ, בתוך הגבול, מעבר לגבול, למבינים, ללא מבינים, בראשנו כמובן כוחות הביטחון שהרבא קורא להם צדיקים, לנכי צה"ל הרבא קרא מצויני צה"ל.
שהקדוש ברוך הוא באמת יילחם בשבילנו, שאנחנו לא נצטרך, אנחנו נחריש, אנחנו גם נשתיק ונדומם את המנוע של הפחדים שלנו, ונחווה את חוסר האונים מולו, נדע שהוא הביטחון היחיד שיש לנו, שנצליח להתחזק ולחזק אחת את השנייה, ושכולנו נחיה בשלום, שלום זה משיח. תודה רבה בנות. טוב, שלום לכולם, אני חנה פרלמן, אני הבת של רחל בולטון, אני מטפלת באמצעות פסיכודרמה בנערות בכלל, נערות בסיכון בפרט ונשים. נחמד לראות פה הרבה נשים, אני גאה בכם, אני לא יודעת אם לא היה לי תפקיד פה, לא יודעת אם אני הייתי מתלבשת תחת מצלמה ונכנסת לאיזה זום כלשהו, אבל בזכותכם אני פה. טוב, אני אדבר מהתפקיד שלי כמטפלת רגשית, ומהטלפונים שקיבלתי בתור מתנדבת ללוות טלפונית, וגם מלווה של אימהות של ילדים שלהם בצד 8, או הבעלים בצד 8. אז אני אדבר על כמה, וגם בעיקר על נערות שאני בטלפון איתם, יש לי כל הגוונים והסוגים, כולל כאלה שכבר לא נערות ומגויסות, אז כל אחת בבסיס שלה. אני אדבר על שני סיכונים עיקריים שיש בתקופה הזאת, וזה אחד חרדה והשני דיכאון. ואני אדבר על זה שחרדה בדרך כלל מביאה לדיכאון, ואני אדבר על זה שהסימנים הם דומים, אז תכף נדבר על הסימנים, ואז נראה איך אנחנו יוצאים מזה. הכותרת של הנושא שלי זה התנהגות נורמלית במצב לא נורמלי. כולנו במצב לא נורמלי. אנחנו תחת מלחמה, אנחנו במתח אינסופי, ידיעות אינסופיות, בקשות עזרה אינסופיות, אנחנו לא מבינים מה קורה בצפון, מה קורה בדרום, בעלי היום הודיעו לו שהוא מגויס בצד 8, כבר חשבתי שזהו, אפשר לשבת רגע כי הוא כבר מגויס, לא. אז באמת אין רגע שהוא אנחנו יכולים להגיד, גוף, בסדר, הכל חזר לשגרה, לא. אז באמת אנחנו, מתוך המצב הזה, הסיכונים להיות בתוך המצב הזה שהוא לא נורמלי, אני אסכם רגע את הנושא, בתוך המצב הזה שהוא לא נורמלי, זה לא המצב שאנחנו אמורים להיות בו ביום, כל תגובה שיש לנו היא נורמלית. אני אגיד יותר מזה, כששולחים צוות, נגיד באסון מירון, או כל אסון כזה, כשישר מתקשרים ביום הראשון תוך כדי הבנה של מה שקרה, אליי לקבל איזושהי הרגעה, אנחנו תמיד נגיד, תקשיבי, כל תגובה שיהיה לך עכשיו היא תגובה נורמלית, גם אם לא תשני, לא תאכלי, לא, הכל בסדר, הכל נורמלי, כי זה מצב לא נורמלי, אבל יש זמן שאנחנו צריכים להתחיל לשים לב שזה הפך להיות פתולוגי. זאת אומרת, כל מצב שיש לכם עכשיו, אם אתם עדיין מרגישות בתוך המלחמה, זה איכשהו נורמלי, בסדר? אתם אוכלות יותר מדי, ישנות יותר מדי, לא ישנות בכלל, כי אנחנו לא נמצאים במצב נורמלי, אבל כל אחת יודעת מה הגבול שהוא כבר הופך להיות אצלה עברתי את הגבול. ועל זה אני רוצה לדבר. אחד מהדברים שאנחנו נראה כמטפלים דרך אגב, כל מי שתלמד בלימודי מאמנות, אז אני כל הזמן מדבר על העולם הטיפולי. אז כמטפלים למשל, אחד הדברים הראשונים שאני לא יודעת, אמא שלי עשתה את זה למשל, היא סיפרה איפה היא שמעה בפעם הראשונה מה שקורה בארץ. כל אחת מאיתנו תספר איפה היא הייתה כשהיא הבינה מה המצב. מי הראשון שסיפר לה, איך היא גילתה. הדבר הזה הוא מרגיע, זאת אומרת, הדבר הראשון שבן אדם יעשה לאחר הוא ירגיע. עכשיו אני אחלק את זה לשני נושאים. אחד, איך אנחנו מרגיעים את עצמנו, ושניים, אחרת אנחנו מרגיעים אחרים. טוב. חרדה ודיכאון, אני רציתי להציג את זה פה, שאני לא אשכח מרוב התרגשות. יש לנו כמה סימנים שאנחנו נשים לב. הקיצוניים שביניהם זה תזונה ושינה. בסדר? אם מישהי ישנה מדי הרבה למה שהיא רגילה, או לא ישנה בכלל, אז אנחנו נגיד, אוקיי, אנחנו צריכים לשים לב, זה סימנים.
סימנים שזה כבר משהו שהוא בעייתי. אם היא אוכלת יותר מדי או לא אוכלת בכלל, זה סימנים. זה סימנים שיש לנו או חרדה או דיכאון. בסדר? אבל זה לא אומר שיש לך את זה, זה רק סימנים שאנחנו נבדוק אותם. אני מוסיפה עוד משהו לזה, שבדרך כלל לאנשים מבוגרים, דיכאון יבוא עם הרבה בלבול, ולכן רופאים, כשישלחו אותם לעשות בדיקה אם יש להם דמנציה, הם מתחילים איזו שכחה, הרופא יבדוק קודם כל אם יש להם דיכאון. הרבה פעמים דיכאון אצל אנשים מבוגרים בא לידי ביטוי בזה שהם שוכחים ומתבלבלים הרבה וכזה, כי הם לא נמצאים במקום של להיות בהיות, להיות במה שקורה עכשיו. זה מה שקורה לכולנו כשאנחנו או בחרדה או בדיכאון. אנחנו לא נמצאים בהיות, אנחנו נמצאים בוואי, מה עלול לקרות, וואי, מה קורה. אנחנו נמצאים באיזשהו עולם שהוא אחר. הוא לא במה שקורה לי בכאן ועכשיו. כי בכאן ועכשיו אני בטוחה. ואת בטוחה, ואת בטוחה. בכאן ועכשיו, כרגע, מה יקרה עוד חצי שעה אנחנו לא יודעים, אבל אף אחד לא יודע להגיד מה יקרה עוד דקה. אין לי שמץ. אני אוסיף לזה שיש עצבנות, ואפשר לראות את זה אצל הרבה אנשים. אני כל הזמן אומרת, אני חייבת להגיד לכם, כל הזמן אומרת, בכל המצב הזה, ליבי עם החיילים הפוסט-טראומטיים שלנו. הם בבית, חברים שהם מקבלים צו 8, והם לא מקבלים צו 8, וגם לא יקבלו צו 8. אלה שהם מובחנים, שיבחנו אותם, לא יקבלו. אלה שכן, התחמקו או ילכו למרות. אבל אני מכירה כמה שאו ברחו מהארץ, או אחד מהם אני מכירה שעולה על מדים כל יום, והילדים שלו חושבים שהוא הולך לצבא, כי כל השכנים בגיוס, כל השכנים האבות בגיוסים, והוא הולך בעצם לעבודה, מחליף בגדים ברכב, עולה לעבודה, מחליף בגדים בחזרה ברכב, חוזר הביתה, העיקר שלא יהיה לו את הבושה מול הילדים שלו והשכנים, שהוא לא מגויס. אני לא יודעת איפה אתם גרות, אבל נגיד ביישוב שלי, כל הזמן השאלה, אבא שלך מגויס? אבא שלך מגויס? בעלך מגויס? מי מגויס מהשכונה שלכם? יש מגויסים? למה אתה לא מגויס? זה שיח, ופתאום יש כאלה שהם ליבי איתם, אני אומרת, כל אחד קיבל את הדבר הזה למקום אחר בחיים שלו, ואני שומעת כל כך הרבה טלפונים ושיחות והתכתבויות, שכל אחד לקח את זה, כל אחד החרדות לוקחות אותו למקום אחר, חלק בכלל בפוסט-טראומה ממלחמת יום כיפור, חלק בקיצור, אז ליבי עם כולם, אבל הם השקופים בסיפור הזה, יש הרבה שקופים, אבל הם חלק. אז עצבנות, למה נזכרתי? כי אחד מהסימנים של פוסט-טראומטיים זה עצבנות. עצבנות, כשאנחנו נראה מישהו מאוד עצבני, אנחנו נדע שהוא או בחרדות. נכון? ובעיות נשימה למיניהם, שזה כבר באמת מתחיל להגיד שהגוף מתחיל להגיב לתחושות שלנו. טוב, יש כאבי ראש, כאבי בטן, כל מיני דברים נוספים שהגוף הזה לא מדבר. טוב, חלק השני, מה עושים עם זה? יש לנו בתורה שני פסוקים שאיתם אנחנו נשתמש. אחד, מוח שליט על הלב, שזה אומר, המחשבות שלנו מחליטות איזה רגש יהיה לנו. פעם הפסיכואנליטיקאים היו בטוחים שקודם כל אני מרגיש, ואז אני חושב, ואז אני מתרגמת מה שאני... לא. קודם כל אני חושב, אני מפחדת ממה שיקרה, מתחילה אצלי חרדה. בסדר? אני שומעת בום, במוח הבום מתורגם לאסון, אז אני מרגישה חרדה. הראש שלי אומר לי, אף אחד לא חושב עליי, אני לא מעניינת אף אחד, אני נכנסת לבדיקה. אני בודדה, אף אחד לא מתקשר אליי. אני חייבת לספר לכם, אני מתנדבת פה ללוות נשים שהבעלים שלהם וילדים בצו 8, וגם הפילו עליי להיות אחראית צוות צחי על השכונה, צחי זה צוות חירום יישובי, שזה מצחיק שקוראים לזה צוות צחי, כאילו זה צוות חירום יישובי, לא משנה, הילדים שלי צוחקים על זה. ואני כל הזמן בנתינה והקשבה לאחרים. ואמרתי לבעלי, תקשיב, זה לא פייר, אף אחד לא מביא לי כלום.
אחד לא חושב עליי, אני כל היום נותנת לכולם, מה, גם אני מגיעה. ואז פתאום זאתי של האחראית של כל זה כותבת, יש לנו פה בריכה ביישוב, בריכה חבל על הזמן, מפנקת ביותר, מקורה, עם אבזור, היא אמרה, בעלת הבריכה נותנת 4 שעות, אני מבקשת שכל אחת מראשי השכונות תכתוב איזה 10 נשים לדעתה מגיע להם, או צריכות, לא יודעת אם מגיע להם צריכות, אז כתבתי, אנחנו, ראשי צוות צחי, אני גרה בארבע הרחב בשומרון, ליד שכם. אנחנו, ראשי צוות צחי, לנו מגיע. גלזר שאלה אותי בזום, אז אני... ואמרה, וואי, לא חשבתי עליכם. אז הנה, הקדוש ברוך הוא סידר שגם אני מקבלת. אבל באמת, דברים כאלה יכולים להכניס לדיכאון, אף אחד לא דואג לי, אף אחד לא מתקשר. זה המחשבות, זה מה אני מחליטה. זה מוח שליט על הלב. והדבר השני שאנחנו נשתמש בזה, זה אחרי המעשים נמשכים הלבבות. אם אני, עשו פעם מחקר, מי שלמדה בתעצמות ושמע את זה ממני, סליחה, אני חוזרת על עשו מחקר פעם, והרדימו לאנשים את האזור הזה של המצח והגבות, 100 אנשים הרדימו להם את זה, ו100 אנשים לא. הכניסו את אותם 100 לראות את אותו סרט. בסרט הוא סרט מאוד לא נעים, של 10 דקות, שבהם מבוגרים צועקים לילדים קטנים, או עושים להם כל מיני טריקים, נותנים להם סוכר ולוקחים להם את זה, כל מיני כזה, סרט מעצבן. אלה שהרדימו להם את האזור הזה, לא, סימנו אחר כך שהסרט היה בסדר. לא נעים, אבל בסדר. האלה שלא הרדימו להם את זה, יצאו עצבנים ואפילו איימו לתבוע את בעלי הסרט. האפשרות אפילו להזיז את הגבות של אוי להזדעזע ממה שרואים, מתרגמת ללב שלנו את הרגש. באופן מפתיע, אלה שלא הצליחו להזיז לא הרגישו אפילו את הקושי. ואלה שהצליחו, רצו לתבוע את בעלי הסרט. אנחנו, מה שאנחנו מרגישים זה בידיים שלנו. זה ממש בידיים שלנו. אז הדבר הראשון שאנחנו עושים זה להבין שהמוח שליט על הלב זה גם שהמוח שלנו לא יכול לחשוב 2 מחשבות בבת אחת. יש לו רק אפשרות לחשוב מחשבה אחת, ואת בוחרת מה לחשוב. אם אני בוחרת לחשוב עכשיו על כבשים במראה, ושגשם מטפטף עליהם, והם עכשיו רצות ולעשות ומחפשות זה, אחלה, זה מה שהמוח שלי ישדר לי, אבל אם אני מדמיינת דמיון אחר, שהוא מביא אותי לעצבות, לדיכאון, לחרדה, זה בידיים שלי. והיה, מה? ברגע שהרדימו את זה, הם לא יצטרכו לעשות את הפרצוף הזה. מי זאת שאלה? רחל, שרייבר. ברגע שהם הרדימו לזה, הם לא יצטרכו להזיז את הפרצוף. ברגע שהם לא יצטרכו להזיז את הפרצוף, הם לא יצטרכו להרגיש את הרגש. עשו את זה גם בעוד צורה, את אותו ניסיון באותה צורה עם חיוך. וזה מפליא. הרבה פעמים אומרים אפילו, כל היוגה צחוק זה תצחק ואתה תרגיש אחר כך שמח. אני רוצה להגיד שבאופן כללי אמורה עכשיו להיות רגיעה בנפש שלנו. אני מבקרת את כל האנשים שאני אחראית עליהם, יש רגיעה. בסדר? בימים הראשונים הייתה היסטריה, היו תקפי חרדה קשים, אפילו אצל נערות פה, הייתי צריכה לעזור, ולאט לאט יש רגיעה. אמורה להיות גם אצלכם רגיעה. אם לא, אנחנו כמובן, הצוות פה מוכן להיות קשובים. אוקיי. מי פתחה מיקרופון יחד איתי פה? מכיוון שאין לנו יכולת לחשוב 2 מחשבות, יש את כל השיטה של מיינדפולנס וכל מיני כאלה, שאני אתן קצת ממנה, בסדר? ואז נדבר גם על פעולות. יש אפשרות לעשות דמיון מודרך, אבל יש אפשרות, צופיה יכולה להקשיב, אם זה לא מפריע לך, זה לא מפריע לי. אני נהנית שילדים מקשיבים לי, אני לא אומרת דברים מפרידים. יש אפשרות להסתיק את המוח. מה זה אומר? אנחנו ניתן שיטה שנקראת 5, 4, 3, 2, 1. בסדר? לחפש בחדר 5 דברים, עכשיו יש לזה מלא אפשרויות, בסדר? לחפש בחדר 5 דברים שהם בצורה מרובעת. ואז 3 דברים שיש להם ריח טוב בחדר. 4 דברים שיש להם צבע אדום. 2 דברים שהם מסתובבים. דבר אחד שהוא אלקטרוני. עכשיו,
כעס וצחוק, זה בא מאותו תנועה, דינה. וואי, אתם כותבים לי וזה, אני תוך כדי עונה לכם, סליחה. דינה כותבת לי, אי אפשר לכעוס כשאת צוחקת. נכון, כי כעס וצחוק זה אותו תנועות פנים, אותו הדמימיות, אותו רצון להשמיע קול, ולכן באמת, הרבה פעמים כתוב את זה באיפשהו בתורה. שהרוצה לעבוד על הכעס שלו, יעבוד על השמחה שלו ולא יבוא הכעס, אבל לא זוכר. זה כתוב, כי לא התכוננתי לזה. זה מאותה תנועת נפש, כעס ושמחה. או אם למשל זה בחדר שלי, אז אני יכולה להגיד, תחשבי על 5 דברים שאת אוהבת להריח. בואי נחשוב על 5 דברים. או אני אוהבת להריח ורד, אני אוהבת להריח עוגה שיצא עכשיו מהתנור, אני אוהבת להריח את הבושם של אמא שלי, אני אוהבת להריח את הטבליות כביסה שהבת שלי קנתה, טבליות כביסה של אריאל, אין לי מושג המציאה, אין לי מושג מה להגיע את זה, ריח פגז, ואני אוהבת להריח גשם ראשון. יופי, עכשיו 4 דברים שאת אוהבת לראות. אני אוהבת לראות נר מרצד, אני אוהבת לראות דגים באקווריום, אני אוהבת לראות סוס דוהר, אני אוהבת לראות סרטונים מצחיקים. בסדר? 3 דברים, זה כל החושים, אני עובדת על החושים, מי שלא הבין מה אני עושה עכשיו, אני עובדת 5, 4, 3, 2, 1, חושים. 3 דברים שאת אוהבת לטעום, לאכול, או כל נושא הפחמימות למיניהם, כשזה יצא טרי מהתנור אז בכלל, אני אוהבת שוקולד, אני אוהבת, בסדר? 2 דברים שאת אוהבת לגעת בהם, זרם מים ופלסטלינה. דבר אחד, עכשיו מה זה מכריח אותי? זה מכריח אותי להסיק את המחשבה בדברים חיוביים. זה לא משהו שאני אומרת, אוקיי, תנשמי פנימה, החוצה, פנימה, החוצה, כי אז המוח לאט לאט כבר רגיל, ותוך כדי הנשימות הוא כבר מתחיל לחשוב עוד פעם את החרדות שלו, או את הבאסה שלו, לא. עכשיו המוח עסוק. הוא עסוק בלמצוא 5, 4, 3, 2, 1 דברים, רגע, באיזה מספר אני בשביל? זה הוא עסוק. יש דבר כזה שנקרא נשימות כוכב, ראיתי את זה גם נשימות ריבוע, נשימות משולש, לא משנה מה, מצרים כוכב, ועם האצבע עוברים עושים, כשזה עולה, עוצרים כשזה למעלה, ואז אנחנו עסוקים עם האצבע, היא מעסיקה אותנו. אני ממש נותנת לכם כלים רגע להרגעה, בסדר? זה מה שאני עושה עכשיו. הדבר שהכי עוזר לנו, אתם יודעים את זה אני דווקא אגיד בסוף, זה בא לי בסוף, אז חכו. איך אנחנו עוזרים לאחרים? זה חשוב לי להגיד. רגע, פה גם רשמתי, מה רשמתי פה? טוב, תודה. אני רוצה לדבר איך אנחנו מרגיעים מישהו אחר. מישהו שעכשיו הוא בא והוא בהתקף חרדה. דרך אגב, איך נזה התקף חרדה? רעד, דיבור מהיר, נשימות מהירות, חוסר יכולת להסביר מה קורה לי כזה, וזה לא בכי, זה לא דמעות ממש, זה כאילו כזה, בסדר? זה התקף חרדה בגדול, יש לזה מלא אופציות, אבל זה בעיקר מה שאנחנו נראה. שני דברים עיקריים שנעשה, אני לא אלמד אתכם את כל הטכניק, וואי, אתם יודעים כמה שיטות יש בישראל להרגעה? אני חושבת שאני, מאז אסון מירון, יש לי לפחות 7 אפשרויות. כל מיני, מגשר מאחד ועד כל מיני ראשי תיבות, כן, גשר מאחד זה ראשי תיבות, ויש עוד משהו, לא זוכר, מלא ראשי תיבות. אז אני אתן לכם את העיקרי, בעיניי. העיקרי בעיניי זה לגעת באישה, באדם, זה קטע. הדבר העיקרי זה לגעת, ואז הגיעו במגזר החרדי, והגיעו עובדים סוציאליים במגזר הדתי-לאומי, והם נוגעים בגבר החרדי באסון מירון, כי זה חלק מהשיטה, נוגעים, והם כאילו עוד יותר נגעו, תיגע בזה עוד יותר, זה שר כל העובדים סוציאליים בקבוצה של החרדים והמטפלים כתוב, אל תיגעו, דלגו על השלב הזה, אל תיגעו, הם לא רגילים שנוגעים פתאום, אבל אפשר לשים יד, אפשר לגעת, אפשר להחזיק יד, בסדר, באצבעות, ולהגיד אני פה איתך.
אני איתך, עד שזה לא נרגע, אני איתך, את לא לבד. עכשיו, למה אני אומרת לכם את זה? כי זה אותו דבר אנחנו יכולים לעשות לעצמנו. אני איתך, חנלי. אני איתך, מותק, אני איתך, את לא לבד. הכל בסדר. אני איתך. ולגעת בעצמי, ולהיות עם עצמי רגע. ואז אני אומרת, ספרי לי רגע מה חווית עכשיו, איפה היית? עם מי באת לפה? כשהיינו בתפילה בשמחת תורה, אני כבר ידעתי לפני מה קרה, בא לי להגיד לי מיד מה קרה. אני כבר הייתי לבושה מוכנה לצאת לבית כנסת. אני עוד לא הבנתי את עוצמת העניין, למרות שהוא סיפר לי לפרטי פרטים שיהיה בריא. הוא אמר לי, אני לא רוצה שתשמעי בפתע, אז בואי כנסי רגע לחדר. והגעתי לבית כנסת, ואני רואה נשים היסטריות ובוכות, אבל אני רואה נערה בהתקף חרדה, שנשים לא יודעות מה לעשות. תנשמי, תנשמי. עכשיו, לנשום זה הדבר האחרון שהיא צריכה לעשות, היא גם לא מצליחה לנשום. אז פשוט זה מה שעשיתי, ניגשתי אליה. עכשיו, היא תאומה, אף פעם לא זוכרת מי. אז ישר אומרת לה, מי את? זאתי או זאתי? שאני יודע מי את. וישר החזקתי, אמרתי, אני פה איתך, תסתכלי עליי, תרימי עיניים, תסתכלי עליי, אני איתך. בואי. ישר שאלתי אותה, עם מי הגעת? מה ראית? למה קשה לך? מה שמעת? והיא שמעה זוועות, מסכנה. שתהיה בריאה, איך הגיעה אליה דווקא אליה. ישר, שמעה את הכל. אמרתי, תקשיבי, תסתכלי סביבך, הכל בסדר, נכון? עכשיו, בדיוק, מישהו קיבל טלפון שהוא נקרא לצו 8, הוא רץ ביני לבינה, אמרתי, את רואה, לא הכל בסדר. אמרתי, הכל בסדר, הוא רץ, את רואה שהוא רץ? הכל בסדר. ולאט לאט דיברתי איתה, והיא נרגעה, העלינו אותה לאמא שלה, ואמא שלה נשלה איתה, קצת קרצתי לאמא שלה מה לעשות, וזהו. החוכמה הגדולה היא לדעת שהלבד מגביר את החרדה. הלבד מגביר את הדיכאון. אני לא מורשה לילדים שלי לראות עכשיו בטלפון שלהם, גם הגדולים, בחדר לבד. בסלון, שב מולי, אין לי בעיה. תעשה מה שאתה רוצה במחשב. כמובן שהמחשב עם אינטרנט רמון, הם לא יכולים לראות מה שהם רוצים. אבל תעשה מה שאתה רוצה, אני רוצה לראות. אני רוצה שלא תיסגר בחדר. אני רוצה שיהיה את האור של הסלון, לא חושך של חדר מתריס. אני רוצה שתריח את הבישולים תוך כדי. אני רוצה שתחטוף ממני צעקה של תוריד את הרגליים מהשולחן, כדי שיהיה לך תקשורת עם בני אדם. אני רוצה את זה. אז לא להיות לבד. גם אנחנו, לא להיות לבד. הסיבה שהסכמתי להתנדב, כי ידעתי שאם לא נהיה לבד, עכשיו נכון, כולם מתייעצות איתי בטלפון, אבל זה עדיין אני לבד, אני יושבת עם פיג'מה במיטה שלי ומתכתבת, ועונה, אל תדאגי, תהיה חזקה, תתקשרו אליי משך לשמוע מה שלומה, יש לי, טוב, לא משנה, תצאו, לא להיות לבד. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו, זה להתנדב ולפעול בלראות אנשים אחרים. אחי כתב בפייסבוק שלו, משפט יפה, אני חייבת להגיד לכם. גם לדאוג לנשמה אחת בישראל, לדאוג לנשמה אחת בישראל זה מצווה גדולה, גם אם הנשמה הזאת זאת את. לדאוג לנשמה אחת בישראל זה מצווה גדולה, גם אם הנשמה זאת את. אודליה, עוד פעם המיקרופון שלך נפתח לפני שתגידי שטויות וכולם נגלה. אודליה? אודליה? אני לא ההוסט. וזה מה שאני רוצה להגיד. לפגוש עיניים אחרות. ללכת להתנדב. אם את לא מסוגלת, רגע, פתוח אני כותבת לה. אם את לא מסוגלת ללכת לנחם, אני לא מסוגלת. אל תלכי. לא, רק לגעת במבוא, אני פה איתך. לא רק לגעת בוי ואבוי. לא, לגעת זה לקרקע אותו. זה להחזיר אותו לכאן ועכשיו. זה כל מה שאנחנו צריכות לעשות, להחזיר אותו לכאן ועכשיו, שישר לפעול. זה הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו. גם לזה שבהתקף חרדה, וגם ישר לפעול. אני הבאתי שאת, היכולת רגע, קפצתי פה חלון ומשום מה החבר שלי לא החליט שהוא לא בא לו לעבור. לא משנה, אין לי זמן. נתעסק איתו.
אז החוכמה שלנו זה לפעול. מה זאת אומרת לפעול? אני הבאתי, תקשיבו איזה נס. אנחנו בראש השנה היינו בבסיס צבאי, חגגנו עם החיילים את ראש השנה. לפני ראש השנה אמרו לנו שיהיה איקס חיילים, שבוע לפני, אז קניתי איקס שוקולדים לבבות ושמנו בתוך שקית יפה, והדפסתי יפה, איזה פתגם יפה, ואוהבים, תודה שאתם שומרים עלינו, משפחת פרלמן הרווחה, הדבקנו, שמנו צופנים, ואז הודיעו לנו שיש עוד 120 חיילים ממה שקניתי. אז שלחתי את בעלי לקנות עוד לבבות פרבל, מה לעשות? בעלי, כשהוא היה בחנות, הוא התקשר אליי, ואני לא הייתי זמינה, אז הוא קנה 4 קילו לבבות שוקולד. 4 קילו לבבות שוקולד זה עוד 300 לבבות או 200 לבבות, בסדר? אין לי מה עשיתם כל כך הרבה. לא, זה היה 300 לבבות. אמרתי, מה אני אעשה עם זה עכשיו? גם אני לא יכולה להזיר את זה לחנות, זה בא בתפזורת, שנהיה בריאים. מטורף, כמות מטורפת של לבבות שוקולד. הגיעה שמחת תורה, שמעתי מה קורה, הבנתי למה הקדוש ברוך הוא שלח לי כל כך הרבה שוקולד, לקחתי את כל זה, הייתי לבית כנסת, וזרקנו בעזרת הנשים לעזרת הגברים. לאלה שנשארו, לא נשארו כמעט גברים אצלנו, ואני לא יודעת מה, לא נשארו גברים, כולם נצטרכו לצד 8. אחד השאירו את הטליתות בבית כנסת ורצו. אז אלה שכן נשארו לסמוך, אז זרקתי להם את השוקולד. אז נתתי לו אותה נעמה. זה לזרוק, לפעול, לעשות פעולות, ממש לפעול. אם את לבד בבית, תרקדי ותשמחי, תרקדי, תפעילי את הגוף שלך, תעשי ספורט, תרקדי ותשמחי. אבל אם את לא, ואת יכולה לצאת, תעשי פעולות פיזיות עם הגוף, כי אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. תעשי פעולות לשמח אחרים, ואת תרגישי שמחה. את תרגישי טוב יותר. קחי את כל הסוכריות, תזרקי על אנשים, תלכי, תאפי עוגות, תחלקי לשכנות, סתם. הבן שלי קיבל על עצמו כל יום לאפות משהו, שבוע שעבר, השבוע נמאס לי. כל יום הוא אפה משהו, ושחילקנו לכל פעם לשכנים אחרים. והמפגש הזה עם השכנים ולהגיד להם, תקשיבו, זה אביתר אפה, הנה הוא פה לידי, הוא בא איתי, הוא אפה את זה, זה הרים את המצב רוח שלו ושלו. א', היינו חייבים להתלבש, זה נגמר הכיף, אנחנו חייבים להתלבש, אי אפשר ללכת לשכנים עם פיג'מות, וב', ראינו חיוכים, אנשים לא הבינו מה אנחנו עושים, למה הבאנו להם? וכתבנו פתק יפה, התנדבו, תעשו, תפעלו, יש מלא אנשים, יש את נשות זקה, שהבעלים שלהם שבורים, ואני יודעת כמה פסיכיאטרים מחפשים בשבילהם בקבוצות, אני נמצאת בהמון קבוצות של מטפלים, אז אני מתארת לעצמי שאם אישה רואה את בעלה במשבר כזה, מה היא חובה? כמה היא זקוקה לך? היא זקוקה לחיוך שלך, היא זקוקה לחיבוק שלך, היא זקוקה לזה שמישהו יגיד שאת רואה אותה. כמו שאת רוצה שיראו אותך, שמישהו תבוא, תקרא לך בדעת, תגיד, אני רואה אותה. אני דואגת לך, אכפת לי. ככה אנחנו, לפעול פעולות, לקום, להרים את הרגליים, ולהרים את העיניים, לראות עיניים אחרות. להסתכל בעיניים של אנשים ולחייך. להגיד, בוקר טוב, יום טוב, את צריכה משהו? אני פה. שמעתי שבעלך גויס. שמעתי וסתם, אני שכנה שנראה לי שאנחנו תאהבי את העוגה שעשיתי. אני אגיד לכם עוד משהו. באחד מהימים משפחה אחת התקשרה אליי וביקשה פה ביישוב להכין ארוחת ערב לאחד מהמשפחות שהבעל נמצא בצו 8. אז אמרתי להם, 1,500 המשפחות שאני יודעת עליהן שהבעל נמצא ולא עליהם, שהם בשכונה שלי, יבחרו אחד מהם. אז הם בחרו והודעתי לאישה, תקשיבי, היום את לא צריכה להכין ארוחת ערב, משפחת זה וזה, מכינים לך ארוחת ערב לילדים. היא אמרה לי, לא, אני לא רוצה, אני לא צריכה. אמרתי, תקשיבי, טוב. זה בשבילהם, זה לא בשבילך. את תקחי את ארוחת ערב ותגידי תודה, כי אנחנו כולנו רוצים גם להיות חלק. זה שהבעלים שלנו לא נקראו לצו 8, עד היום, זה לא נותן לנו חלק להיות חלק. אנחנו רוצות גם. היא אומרת לי, את צודקת 100%. והיא קיבלה. אנחנו צריכות להיות חלק. ברגע שאתה חלק, אתה כבר מרגיש שאתה פחות עם שאתה יותר עם אמונה. זה המילה. כשאני חלק, יש לי יותר אמונה. כשאני לא חלק, שייכות. כן, שייכות, אבל זה לא ממש השייכות. בזכות השייכות יש לי אמונה. כי אני מאמין שאני עושה משהו.
אני מאמין שיש לי כוח לשנות. אם אני מאמין שאפשר לקלקל, אני מאמין גם שאפשר לתקן, ואפשר לתקן. אפשר להרים את העם שלנו, וזה בידיים שלנו. זה בידיים שלי ושלך ושלך ושלך. כשלוקחת אותם לחייך, לא הרבה, לחייך. אין, את לא יודעת לאפות, אני גרועה באפייה ובישול. אמא שלי קיבלה את היכולות האלה, אני בינתיים לא, עדיין לא. אז, אבל מה, אני אוכלתי חלות, נראה צ'וקום בוקול, נראה טוב, זה טעים יצא בסוף. חילקנו. לחייך, לתת, את לא טובה בזה, תקני. את לא רוצה לקנות, חייכי, לכי, תדפקי בדלת, חשבתי עליך, מה חשבת לכוס קפה? אני כתבתי ביום שישי לכולם, אני פנויה לכל היישוב, אני פנויה בבית שלי כל השבת, מי שרוצה לבוא לשבת איתי עם כוס קפה, מזמנית, אף אחד לא בא, לפחות הייתי כל הזמן באיקון שאולי מישהו יבוא, אז הייתי חייבת להיות לבושה ומוכנה. בסדר? זהו, אז ניפגש בשמחות, ועכשיו זה השלב שבו יש פאנל, ואני מקווה שזה שלי יעבוד העכבר, אם לא, אז אני אצא וייכנס שוב. אוקיי, תודה רבה ליהודית וחנה טובה. מה שנעשה עכשיו, זה באמת שכל אחת שרוצה לדבר, תשאל שאלה. אם את יכולה לכתוב את השאלה, זה הכי טוב. זה יעזור לנו כולנו לקרוא ביחד, ואם את רוצה לדבר, אז גם זאת אפשרות. אתם יכולות לא רק לשאול, אפשר גם לשתף. כן. רחל, אפשר. זאת שרה זמיר. אני שמעתי הרצאה של הרב שיינבק בדיוק במוצאי שבת האחרון של פרשת בראשית. באמת גם הסביר את העניין, מוסיף אישה ציין, ויהי ערב ויהי בוקר. יש דבר שהוא אמר, וזה מתקשר גם לדבריי וגם לדברים של, מההתמכרויות שדיברה, שהקטע הזה של ויהי ערב ויהי בוקר, שפעם בתקופות קודמות, הרוע שהיה קושי והיה רוע וכולי, הוא היה בהפוגות. עכשיו אנחנו פשוט, זה כמו נהר, כל הצרות זה כמו נהר ששוטף אותנו, זה מביא לפי דעתי לתחושות הקשות האלה, שאין את ההפוגה, זה מה שהיה בתקופות קודמות. עכשיו, מה שכן, לגבי זה, עניין של משיח, לאותיות יצמח, שזה גם עניין של שמחה, ומאוד קשה באמת להגיע לשמחה בימים האלו, דווקא בגלל שזה היה בשמחת תורה, אנחנו מצווים לא רק באמונה ולא רק בביטחון, אלא גם בשמחה. זה קשה עם כל האובדנים הללו, עם הזוועות הללו. אנחנו צריכים גם לשמוח, כי זה מה שמשה אמר, ויהי ערב ויהי בוקר, שהרוע הוא ממוקד, זאת אומרת הוא ייגמר. ואז אנחנו נגיד... שרה, רגע, את חייבת לקחת רק נושא אחד, ואותו להציף ועליו לשאול או לדבר, כי בטח עוד נשים רוצות. אז את רוצה להגדיר בדיוק על מה את רוצה בסוף? זהו, זה לא כך שאלה, זה יותר עניין של התמודדות. רצית לשתף אותנו, אז תודה. רציתי לשתף אתכם בהתמודדות הזאת שהרוע ייגמר בסופו של דבר, אבל העובדה של חוסר האונים והספקות וכולי, שזה תהליך כמו שבאמת אמרה יהודית, שאין לנו שליטה על זה, זה הקושי. כן. ואיך מתמודדים יותר בכלים שיש לך לתת לנו בהיעדר השליטה. תודה. אוקיי. אז קודם כל תודה. אני הייתי אסמה. כן, שרון. שלום, קודם כל הצוות המקסים של תעצומות, תודה על היוזמה, היה מרתק ומעניין. אני רוצה להבין, כי יש קודם כל 3 הרצאות היו מצוינות, אני הייתי אשמח לחדד, כי לא הבנתי מה זה חוסר אונים אקטיבי, כפי שאמרה יהודית, שהוא עומד בעצם בסתירה למה שרחל אומרת, ובעצם גם מה שאומרת חנה'לה. זאת אומרת, האם ברגע שאתה אומר, אוקיי, אני נכנע לתחושת החולשה, לרצון להיכנס למיטה מתחת לפוך, אז איך זה עומד בהלימה עם אקטיביות? לא הבנתי, אני אשמח לחידוד. אני בוחרת רגע לענות. בתעצומות אנחנו אומרים שיש אי ודאות. אי ודאות זה משהו שאין לנו מושג, באמת אין לנו מושג. אמרו שביידן ינחת כאן, אנחנו נחטוף פי 100 יותר טילים, אנשים שחשבו לעשות משהו היום לא יצאו, לא עשו. אין לנו מושג.
בתעצומות אנחנו אומרים, יש אי של ודאות. אי בים האוקיינוס הגדול. יש אי של ודאות, זה הקדוש ברוך הוא. כשאני מוכנה להודות שהפחד שלי הוא כתוצאה מאי ודאות, מתי בעצם קשה לי? אני רחל בולטון גברת שליטה, הכל אני צריכה לדעת, אני קונה לראש השנה בצאת הפסח, אוקיי? השליטה. ופתאום אין לי מושג על מה מדברים, מתי מתקלחים באזור שיש אזעקות? מתי? לא, אל תתקלחי בכל שעה עגולה, כן תתקלחי, לא יודעת. אין לי מושג. יש לי דבר אחד מושג, שמי שלקח ממני או מעצים אצלי את התובנה שיש לי חוסר ודאות, זה מוודא הוודאות הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. הוא מביא אותי לזה. הוא רוצה שאני אחווה כרגע שכל מה שאני חושבת שהוא חזק ומוכר ובונה ומאפשר ומציל ומושיע, זה לא הכתובת הייתה. יש כתובת אחרת. ויש משהו בזה שאני משחררת מאחיזה שזאת הוודאות שמאפשר לי להרגיש יותר ביטחון בהשם. זה איך שאני רואה את זה. אם החברות לפאנל רוצות להגיב אחרת, בבקשה. יהודית, תוכלי רחל, כן, כן, אפשר לשאול? בטח. טוב, דבר ראשון, אני לא יודעת אם את זוכרת אותי. בטח זוכרת. לראות אותך זה כמו, מבחינתי לשמוע ממך זה כמו לשמוע את הכהן הגדול. חמודה, השם מברך. ככה אני מרגישה. השם מברך. אני רוצה לשאול, את אמרת שאנחנו צריכים לעשות מעשים כדי להביא את המשיח. האם את מתכוונת לתרי"ג מצוות או למשהו מעבר לזה? אני מתכוונת כמעט קודם כל כפשוטו, היה לזה הוראות מאוד ברורות של הרבי במלחמת ששת הימים ובמלחמת יום הכיפור. הוא אמר דבר מאוד פשוט, הוא אמר לכו תניחו תפילין על עוד יהודי, תגרמי לעוד אישה להדליק נרות שבת, אפילו שתטבול במקווה פעם אחת, אולי היא תמשיך אחר כך, לעשות משהו להגדיל את האור, להגדיל את האור. כאן יש עכשיו, המשחק הוא כוח האור מול כוח החושך. זה המשחק. בעצם מדובר פה על תורה ומצוות. נכון. אבל גם מעשים טובים. אני קיבלתי על עצמי בקורונה, וגם עכשיו אני עושה את זה, אני מצלצלת כל יום לאישה אחת, שאני חושבת שהשיחה שלי תעשה לה הבדל בחיים. ומה נשמע, אני אפילו לא יכולה לתת לאפייה, היא גרה במקום רחוק, או מאפה או קפה, להגיד לה בואי, לא. אבל הטלפון, זה מעורר חיים. ואני צלצלתי למישהי, והיא אומרת לי כן, כן. ואני אומרת, רגע, בואי נעשה סדר. את חושבת שבטח אני רוצה משהו. היא אומרת כן, לכן אני אומרת לך כן כל הזמן. אני לא רוצה כלום, אני רק רוצה לדבר איתך. וואו, היא צעקה ככה. זה המשהו בשבילי גם. כי ברגע שאני עסוקה ואני עושה, אני לא בחושך, אני מגדילה את האור גם בעבורי. אוקיי. בסדר, תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה להוסיף משהו לנעמה, להמשיך את מה שקיבלת תשובה נעמה. כתוב שהקדוש ברוך הוא הרבה לנו את היכולת לעשות מעשים טובים. קודם כל, התורה כולה היא יושבת על ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, לפעמים אנשים שומעים תורה ומצוות, זה מבהיל אותם, זה כאילו מצמצם אותם. בעצם הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נאהב ללא תנאי כל אחד, כולל את עצמנו. לי יש פחד מזקנים. פחד, אבל פחד אמיתי מזקנים, יעידו מי שמכירות אותי. והייתי עושה הכל כדי... אבל היא לא פוחדת ממני.
אז זה אומר שעוד לא הזדקנתי. לא רק מלשון זה שקנה חוכמה. כן, בדיוק. לא, אני לומדת להתיידד עם הפחד שלי. אפרופו חוסר אונים, איך הופכים אותו לפעיל. וקיבלתי על עצמי, עשיתי איזשהו פרויקט לפני ראש השנה פה עם הזקנות בכפר, ועכשיו קיבלתי על עצמי כל יום לבקר לפחות אחת, אם זה יותר זה יותר, נשים, ופשוט אני עוד לא מצאתי אותם, היום הלכתי עם חד פעמי, לשתות איתם כוס תה ולהקשיב להם. זה מה שזקה ביקשו אפרופו, זקה ביקשו את זה בקורונה, וחזרו לבקש עכשיו. תסתכלו על השכנים, תסתכלו, תשאלי, את מסתדרת, הכל בסדר, אפילו שיש לה בעל. זה לא... משהו פשוט, זה משהו נורא נורא פשוט, שאפשר למצוא בתוכנו. תתייחסו לדברים. אבל אני רוצה להתייחס גם, אני רוצה להתייחס בפן המעשי למה ששרון העלתה, רחל, דייקת את זה, אבל הנה בפן המעשי, אני הייתי חסרת אונים מול הסיפור הזה של זקנים. במקום לברוח, אני שמתי את זה, הבאתי את זה לידיעתו ולידיו של הקדוש ברוך הוא, והנה, אני כבר, הוא מזמן לי שדווקא אליהם אני הולכת, מה חסר אנשים שאפשר לתמוך בהם? את יודעת מה זה? אני הולכת לזקנות ששכחו איך קוראים להם. את יודעת איזה אומץ זה בשבילי? זה לא רק מאיר את החושך שבהם, זה מאיר את החושך שבתוכי. וזה מפוגג את הפחד ואת התהיות, אז כל אחד תמצא משהו. חנה טובה, סליחה, תודה יהודית. את מתייחסת לשאלות שנרשמות בזום? לא, באתי לכתוב שיצאתי מהזום כתבה. גלזר, מה השם שלך הפרטי? היא לא שומעים אותה. לא שומעים אותך. זהו, אני נמחק לי כל ההודעות, כי יצאתי ונכנסתי, כי נתקע לי המחשב. אפשר שומעים אותי? שומעים כן, אותי? כן. עכשיו, שלום. תודה רבה, אני ממש ממש נהניתי. אתם נשים מדהימות ובאמת מהירות, תבורכו. אני רוצה לשאול משהו רגע את חנה, פשוט את דיברת על זה שלהיות בשעת לחץ של מישהי שהיא נכנסת לחרדה, אז להגיד לה אני כאן איתך, ופשוט אני חושבת על הנכדה שלי שהייתה בבית כל הזמן הזה ולא היה לה גן, והיא בת 4.5, היא ממש פחדה לצאת מהבית, ואני באתי להיות איתה כל הזמן, אבל להגיד לה שהכל בסדר, כמו שהיה עם הנערה הזאת, והיא שומעת הבום, אז דברים לא בסדר, איך שם את מרגיעה? כי לדבר עם עצמי על האי ודאות, א', התחלנו עם זה שיש לנו תגובות נורמליות לאירועים לא נורמליים. אז אם היא פוחדת, וחלק מהחרדה שלה זה צרחות, זה נורמלי, בסדר? יש הזקה, זה נורמלי. והיא מפחדת לצאת מהבית. על הזמן שהכל נרגע. אין עכשיו הזקה. אם היא עדיין פוחדת, אז אני... גם בזמן הזקה, אם היא פוחדת, זה התפקיד שלנו להחזיק אותה ולהגיד, תקשיבי, אני פה איתך, זה נורמלי שאת פוחדת, גם אני פוחדת, אבל הנה אנחנו בממד, ובואי נגיד ביחד פרק תהילים, או בואי נצייר ביחד את הפחד שלנו, או בואי נצייר דווקא משהו שמח לחיילים שנמצאים שם בחוץ, או לשכנה, בואי נעשה פעולה, זאת אומרת, אנחנו מחלקים את זה לשלבים. השלב הראשון זה להחזיק לקרקע, ולהסתכל בעיניים, השלב השני זה להגיד אני פה איתך, השלב השלישי זה קצת לתרגם מה קורה פה מסביב, כאשר אני אומרת, אנחנו בסדר, אנחנו בתוך המעמד, נכון, יש הזקה, זה קצת מפחיד, השלב הרביעי זה פעולה. חייבים לצאת לפעולה. בואי תקחי מים, תחלקי לאלה שפצועים פה. פעולה לשני. תקחי מכל אחד את השם שלו, תכתבי לפה למעלה את השם, ולא יודעת מה. או תקחי דף ותרשמי את השם, תפעלי. האם להכריח אותה, כאילו, היא לא רצתה לצאת שבוע, עד שהסכימה לצאת החוצה למתקנים קצת, לגן השעשועים, אז נהיה הזקה פתאום, אחרי שכמה ימים היה שקט, אז עוד פעם חזר הפחד. אז כאילו אמרו לה, כבר הם הפסיקו, והם לא הפסיקו. אני לא מחייבת ילדים לעשות כלום. אני רוצה אבל להציע עוד משהו, חנה טובה. אני רוצה להציע שההזקה היא נורא מפחידה, וזה ממש נכון. כן. אבל את יודעת מה עושה הזקה? מגנה עליי. היא בעצם התפקיד של ההזקה זה לא להפחיד אותי, זה להגן עליי. והבומים שהיא שמעה? והבומים זה, תראי, הבומים זה לא טילים, שזה המזל שלנו, כן? ברוך השם, הבומים זה יירוט הטילים. הבנתי. ולקחת קודם כל ולהסביר
וגם חנה טובה דיברה על זה, אבל באמת, קודם כל, בנות, פחד זה דבר בריא. הוא נחוץ עבור החיים שלנו. אוי ואבוי אם אין לנו פחד. אז אדם שאין לו פחד, משהו בגבולות שלו לא בסדר, לא תקין. טוב, ממש תודה רבה. יופי, חנה טובה, יש לך שאלה, את רואה את השאלה? תודה רבה לכם. תודה רבה לך. חנה טובה, יש לך שאלה, את רואה? מה הסיבה שאדם אומר לעצמו, כמו שציינת, שאף אחד לא חושב עליי, אני לא אפתיעו בכל מיני מחשבות שלנו. אני אתחיל מזה שהאדם נולד לבד, וכבר באדם הראשון בפרשת בראשית כתוב שהוא נולד בודד, הוא הרגיש את הבדידות. זאת אומרת, לכולנו יש בבילדין שלנו את התחושה שאנחנו לבד. אפילו הקדוש ברוך הוא מכיר בזה, אומר לא טוב היות האדם לבדו. נכון, ואז הוא בורא את חווה, אבל הוא בורא אותם גב לגב, הוא מבין שזה לא העניין, העניין זה שהם צריכים את הביחד, וזה העולם המתוקן, העולם המתוקן זה הביחד. אז בבילדין שלנו כבני אדם, נולדנו עם חוויה של איזשהו משהו של לבד, של בדידות. עכשיו יש קורבנות, ויש התמכרות לקורבנות, ויש תורשתיות בדבר הזה, יש חיקוי התנהגותי של ההורים שלנו, איך הם הגיבו, אם אמא שלי כל הזמן מתלוננת, אוי, אני לבד, אתם לא מתקשרים אליי, לאף אחד לא אכפת לי, תראו לך לשכנה שלי בגר, אז גם אני אהיה כזאת עמידה לי. כשאני אתבגר, למזל אמא שלי מוצאת לעצמה הרבה תעסוקות, אז זה לא מדובר על אמא שלי, אבל יש הרבה מאוד סיבות, זה לא משנה מה הסיבה לזה, זה חשוב מה הדבר שיוציא אותי מזה. זהו. גלאזר, אני רוצה להתייחס בבקשה למשהו ששאלת, סליחה שלא הבנתי את השם הפרטי שלך. שרה, תודה. שרה, כן, אנחנו תודה. עלינו לארץ, משפחתי עלתה לארץ, אני הייתי ילדה בת 4, מספר שבועות לפני מלחמת 6 הימים, עכשיו תעשו חשבון בת כמה אני. גם אני באותו זמן, פחות או יותר. במלחמת 6 הימים גרנו במעון קליטה ברמת אביב. ההורים שלי לא רצו להיות שם כי פחדו שיפגיזו את רידינג. עברנו לקיבוץ לוי, מקום שדודים שלי גרים שם. כשהיו, זה ליד רמת הגולן שנכבשה אז, היו סלוטייפ על החלונות, היו שוחות, היו אזעקות, סיפרו לי סיפורי סבתא בבוב במייסס, בנות יש לי צמרמורת, אני לא מדברת מפה, אני מדברת מפה, מהלב. סיפור לי את כל שקרי עולם, אנחנו לא יכולים ואסור לנו לשקר לאף אחד, בטח לא לילדים שלנו. לצערי הרבה שנים אימצתי את השיטה הזאת מול התמודדויות החיים, כדי שלילדים שלי לא יהיו חרדות ולא פחדים. פחד זה מתנה מאת השם כדי להתמודד, והתפקיד שלנו זה קודם כל באמת לבדוק איפה זה פוגש אותי, אבל בזה שאני ממסכת או מתעלמת או משתיקה, זה רק מייצר, לי זה ייצר הרבה שנים, עד היום, בלי להאשים אף אחד, אני מתאוששת מההתעלמות הזאת ומהחיפויים האלה. סיפורים שסיפרו לי שזה נגד הציפורים, והמטוסים זה, המציאו לי סיפורים, והאמנתי בתור ילדה בת 4, שזה לא אמת, רק אמת. תודה, ממש תודה. ולכן באמת לא פעם השיתוף שגם אני פוחדת, הוא שיתוף נכון. כי אנחנו לא באמת אלוקים והם החלשים. יפה. אנחנו ביחד. ומה שאני דורשת מעצמי לחוות אמונה, אני כאילו גם דורשת ממך. אז וואי, זה חזק. אבל המשך. זה משפט חזק. גם אני פוחדת, וכשאני פוחדת עוזר לי לעשות את זה ואת זה ואת זה. אסור שזה יישאר אני גם פוחדת. כי אז הילד יכול להיות המטפל שלי. וזה אסור שיקרה. ילד לא... אני רוצה להציף משהו. תודה. יש בעולם כבר למעלה מ-20 שנה מושג שנקרא motion emotion. מזיזים רגשות על ידי תנועה. מים עומדים, הם מייצרים בעיות. הם מייצרים חיידקים ווירוסים וג'וקים ויתושים. מים עומדים. היהודי זה מים חיים. כל הזמן צריך לזרום. שימו מוזיקה ותרקודנה. פשוט תרקודנה עם הילדים, עם עצמכם,
זה לא נגד השם, זה בעד השם. זה לא שאנחנו לא חווים את הכאב של המשפחות, זה אנחנו אומרים לכל אלה שנרצחו בגלל שהם היו, בגלל היותם יהודים, שאנחנו ממשיכות לחיות את היהדות. איש לא ייקח מאיתנו את היהדות. והריקוד הזה הוא יכול לחיי, הוא משחרר מהילדים, מעצמנו. אני רוקדת, אני שמה מוזיקה, אני קמה ב3-4 בבוקר, יש חדר שאני יכולה לשים שם מוזיקה וזה לא מפריע לאף אחד, ואני פשוט רוקדת. ולעשות את הדבר הזה, כי בסופו של דבר, אחרי המעשים נמשכים הלבבות, אבל שימו לב, העיקר זה העשייה. לעשות. אז להפסיק לחשוב כל כך הרבה. המחשבות זה פשוט לא באמת תמיד מייצר בכלל משהו, חוץ מלהגדיל דאגה וכזה. אני אגיד את זה יותר מזה. לא בידינו מתי באנו לעולם, ולא בידינו מתי נסתלק מן העולם. אבל כן בידינו הידיעה שהעולם הזה זה לא רק התכלית כולה. יש תכלית הרבה יותר גבוהה, ואנחנו נשמה בתוך גוף, שהגוף קדוש מאוד, הוא יקום בתחיית המתים, אבל הנשמה היא חלק אלוקא ממש לא תיכחד לעולם. ומה שמפחיד אותך זה הנשמה. אין מה לפחד. יש פחד, יש לזה לגיטימציה, אבל צריך לדעת שמול הפחד יש דבר מאוד גדול. ביטחון. ראיתי מהרב יצחק גינזבורג, משהו שהוא לא אמר היום, אבל שמו את זה היום ברשתות איפשהו, שהוא אומר שביטחון זה כשאין לבן אדם ספק. ספק זה צל. יש צל של ספק, יש ביטוי כזה. ספק זה צל. ביטחון זה הגוף ממשי, האדם הממשי. והדבר שבשבילו אנחנו עובדים פה, זה בעצם להיות בביטחון. עכשיו אני רוצה גם להתייחס לזה שראיתי בהתכתבות שמישהי גרה ברמת גן והיא סבתא, והיא מוכנה לעזור ולשמור נכדים או ילדים כדי לאפשר עברור או משהו. דבר ענק. לא ראיתי איך קוראים לך, אבל דבר... דינה, מי זאת דינה? תפתחי מצלמה, תראי אותך שנהג לך, ואת אלופה בעיניי ממש. כן. מדהים, מדהים, מרגש. איפה היא? איך את רואה מי זאת? איך את אומרת לא, אני אמרתי... בחושך. כן, אני רואה אותה עכשיו, והיא בחושך. כל הכבוד, דינה. כן, יפה. מה זה ביטחון? נשאלת השאלה מה זה ביטחון. אני אגיד לך. מה בעצם גורם לי להרגיש בכלל, איך מטפלים בחרדות? רוב הטיפול בחרדות, מעבר לתרופות ושיחות והכל, זה שבעצם עוזרים להכיר את התבניות, וככל שהתבנית חיים יותר מוגדרת, ככה יש פחות חרדות. איך אנחנו יכולים לחיות היום באי ודאות המטורפת, כן יהיו טילים, לא יהיו טילים, כן תהיה מלחמה כזאת או אחרת, על מה מדברים, לאיפה זה ייגמר? קשה לנו מאוד. ברגע שבעצם אני בוטחת שזה לא בתפקיד שלי, אני לא יכולה להועיל שם. אני לא רמטכ"ל, לא פתחו בפניי את החמ"ל ואמרו לי, בואי גברת בולטון, מה את אומרת? נלחם מפה, ניכנס משם? לא. אבל כן נקראתי לשתי קבוצות, שבו אני מתנדבת עכשיו. אחד, לגרום לנשים לטבול
אפילו פעם אחת, כי הרבי מדבר על זה שטבילת נשים יכולה להציל יישוב שלם. ושתיים, איך לגרום להבין יותר משיח וגאולה בזמן הזה ולבקש את זה, כי זה התשובה. ושם אני תורמת, אבל אני בטוחה בדבר אחד, שאין לי מושג מה קורה. וכשאין לי מושג מה קורה, יש לי מושג דבר אחד, שיש מישהו שגורם לזה לקרות, וזה הקדוש ברוך הוא. ולמה הוא עדיין רוצה להבדיל בין חושך לאור? אין לי ספק, זה אור של משיח. וככל שהביטחון שלי יגדל, היום אימנתי בבוקר תלמידה שאמורה הייתה להיות פה, אני לא רואה אותה בקבוצה, ואמרתי לה רק דבר אחד, תקשיבי לשיעורי תורה שמחזקים אותך, תפסיקי לקרוא את כל הפחדים ואת כל מה קרה, תפסיקו, הנפש שלך לא יכולה, מה העניין? אני אגיד לכם משהו, יש לי משפט שאימצתי אותו מאחד הקורסים של אימון שלמדתי, להיות איפה שאני יכולה לעשות שינוי. אם אני לא יכולה לעשות שינוי, אני לא רוצה להיות שם. ובשבילי לעשות שינוי, זה לגרום לאישה אחת לחייך ולהגיד, איזה כיף שצלצל, או לעשות אוכל לשכנה, שאני יודעת שיש שם הרבה ילדים, ולהגיד, בואו תיקחו, אפיתי משהו טעים, או להגיד לבת שלי, תקפצו, ולהיות עם הנכדות ואיתה קצת. בשבילי זה דבר גדול, לעשות דברים, לא לחשוב, לעשות שינוי, ולחשוב אמונה ולהקשיב אמונה. ויש המון דברים מאוד חזקים להקשיב. היום אני הקשבתי לרב יורם אברג'ל עליו השלום, זכר צדיק לברכה, הקשבתי לו שעה, קטעים קצרים, וכל פעם אני מקשיבה למישהו אחר. תזנה את הנפש, אל תאפשרנה לתקשורת להיות המזון הרוחני שלכם. תודה רבה. אתם נפלאות. אודליה, אני שמחה לראות את שמך בקבוצה. סליחה, מה אמרת? אמרתי שאתם נפלאות, נשים מדהימות. תודה, ברוך השם. באמת, ברוך השם. אנחנו, זה החסד שלנו, זה אתם יודעות, נכון? בזכותכן אנחנו נפלאות. אם לא הייתם רוצות להקשיב לנו, גם אנחנו היינו מסכנות. חמודות. תמשיכו לעשות טוב בשרשרת הנתינה. אמן, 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 אמן. ובאמת כל אחת שיכולה לפעול, שעוד מצווה אחת, לתת צדקה. אני ראיתי משהו מאוד, אני רוצה לסגור את זה בסיפור מאוד קטן ומרגש. כשהייתי חילונית, הייתי בצבא הרבה שנים, 7 שנים, ובאתי להשתחרר לפני, ופרצה מלחמת יום הכיפורים, והודיעו שאין שחרור, לא משתחררים. אנשי הקבע ודאי לא משתחררים. ואז קיבלתי משרה באזור המרכז, ושכרתי דירה ברמת גן, כי רק בתל אביב היו מציצים. היו לא עלינו אנשים חולי נפש, שהיו עוקבים אחרי בחורות ורואים שהם גרים בדירות שכורות, ומציצים למקלחות. וזה עבר כפחד נוראי, ואני בוודאי לא רציתי לחוות דבר כזה. ויש כאן מישהי ששואלת, חיה מושקע, שואלת משהו, ואני עברתי לרמת גן, ועברתי עם קצינה מאילת, כי פעם שירתי בן יהווה.
ואיך שאנחנו עוברים, אני אומרת לשותפה לדירה, את יודעת, הם דתיים, אלה מקומם מתחתנו. היא אומרת, זה לא מעניין אותי, אני מתכוונת לעשות מסיבות בליל שבת, לא מעניין אותי, מה... ואמרתי לו, לא, אני לא מתכוונת לעשות מסיבות בליל שבת, יש פה אנשים דתיים, אני רוצה להתחשב בהם, אני לא שומרת שבת, אבל אני רוצה להתחשב בהם. וכך יצא שיום אחד עליתי ביום חמישי, וריח הבישולים של האמא מהגפילטע פיש ועוגת הגבינה והחלות היה בחלל חדר מדרגות, ואמרתי לילדה, תגידי לאמא איזה ריחות נהדרים יוצאים מהבית שלכם. ביום שישי דפיקה בדלת עומדת ילדה עם פרוסת עוגת גבינה, קציצת גפילטע פיש ולחמניה, וזה בשבילך. ואמרתי, לא, תודה, בשום פנים ואופן, אני לא מתכוונת, אני רק רציתי, ולא עזר לי, הילדה לא הלכה, עד שאספתי את זה ממנה. ככה זה היה בכל יום שישי, במשך שנתיים. אם נסעתי, הייתי חייבת להודיע שאני נוסעת, כי היו שולחים ילדה. כשחזרתי בתשובה, וכבר לא גרתי ברמת גן, ועברו כמה שנים מאז, באתי לאישה הזאת, ואמרתי לה, תדעי לך, שחלק גדול בחזרה בתשובה שלי, זה המשלוח הזה כל יום שישי, עם נגיעות השבת, דרך הבת שלך. לפעמים זה מעשה קטן, ונראה שאת עושה, ובעצם את עושה בשביל עצמך. תדעו לכם שלעשות, תעשו משהו, אני יודעת, הבת שלי צילמה לי איך הם שולחים אוכל לחיילים ולכל מיני, דבר נפלא. לעשות, כל הזמן לעשות, לא להישאר ולחשוב, אנחנו במחשבות לא יכולות לעשות כלום. אוקיי, חנה טוב, את רוצה להתייחס לשאלה שהייתה? לא, עשיתי את זה מעולה. לא, עכשיו הייתה שאלה לא, חדשה. כתבתי לדבר איתם בטלפון, כי אנחנו כבר סיימנו. בסדר. קצת ארוך להסביר את טוב, החלטות. בסדר. אוקיי. תודה רבה. תודה בנות רבה. אהובות, תודה רבה, ויכול להיות שנעשה עוד מפגש כזה ותקבלנה הודעה, והיה לנו גם כיף. כן, כמו תודה שאמרה רבה, חנה טוב. אחרי זה התאפרתי. התלבשנו, התאפרנו. לא, אני מוסרת כל בוקר שיעור טניה, בין אם אני רוצה או לא רוצה. אני מתלבשת ומתאפרת, לא יודעת, אבל מתלבשת עדיין. תודה רבה, תבורכו. תודה רבה רבה. תבורכו. בשורות תודה רבה רבה. השם יוסיף לכם כוח, וממש אמן. תמשיך לעשות טוב. תודה רבה השם רבה. ייתן לנו כוח אמן. בזה שישלח כבר משיח בלי סיפורים. אמן, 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 אמן. אמן. תודה רבה בנות אהובות. כוח בשורות גדול טובות. גדול. בשורות טובות. תודה רבה. בשורות כל טוב. טובות. משיח. אמן. תודה רבה.